ברוכים הבאים לעוד פרק של פודקאסט הפודיום, כאן, בביטן הברכה שבכיכר המדינה, והפעם, פוטבול! וואו, ביקשתם, קיבלתם. ניר צדוק וירון טלפז, ייכנסו עוד רגע, ישבו וידברו על כל מה שקרה בעונה הסדירה שנסתיימה השבוע לקראת הפלייאוף שמתחיל בשבת, ובראשון. כל אתם, כל האנשים שרוצים לומר כל מה שרציתם לדעת ולא עלתם לשאול או כן עלתם לשאול, למעשה דיברנו כאן, אה, מוזמנים מאוד להאזין. אם יש לכם חברים... שממש ממש אוהבים פוטבול, אבל הם לא מכירים שאנחנו עושים פה פרק על פוטבול, הם לא מכירים בדבר הזה, תשלחו להם את זה, תעזרו להם. אחרי ניר צדוק וירון טלפז, ייכנס אסף לוינגארד, מנבחרת ישראל איתי, אתה שומע? בבייסבול. נבחרת ישראל בבייסבול, שהיא תהיה באולימפיאדה. פעם ראשונה שנבחרת כדור עולה לאולימפיאדה אחרי עשרות שנים, ישראלית. אז אסף לוינגארד יספר גם על עצמו. והוא משחק עכשיו באמריקה, מנסה את מזלו ואת כוחו יום אחד לבוא ולהיות במייג'ור ליג, ומתכונן, הוא יהיה באולימפיאדה. וכן, אימא שלא מכירה את אימא שלי, וככה זה נולד. אבל לא ידעתי, לא ידעתי שהוא שחקה על בייסבול. אז זה, אחרי הפוטבול, מזכיר, לך איתי ולכל מי שמאזין לנו, היה פרק על בית"ר, פרק לסיכום במחזור בכדורגל הישראלי. פרק על מכבי תל אביב כדורסל עם האוזמן וג'וב, על מכבי סל הפועל, כל מיני דברים חמישיות והכל, מזכיר גם לדרג, וואי, יש הרבה דברים. יאללה איתי, תן בראש! אז שלום, שלום. אהלן, ניר צדוק? אהלן. רגע, תזכירו לי, זה פעם... פעם ראשונה? ראשונה, כן. וואו, וואו, זה מגניב. באותו חדר, מגניב, מגניב. מזל שהכיסא הזה עם גלגלים, ככה שאני... יש לי צריך למשוך... לך, אני אוכל לזוז אחורה. אה, אוקיי. אז... הקהל איחד את האזינים זה World's a Colliding. אנחנו לא יכולים להיפגש זאת אומרת, אנחנו שתי קצוות... שני קצוות רחוקים, כדורסל וכדורגל, אנחנו צריכים להיפגש עם משהו באמצע, שקצת ו... חשבת זה על זה בבית בחייאת, לא, על זה חשבת לא על לא זה בבית, משל... זה מעכשיו כן. פריק. אוקיי okay, אז טוב באמת עכשיו יש פה שני פריקים ביחד, אנשים שלא צריכים לא מחשבים לא דפים לא כלום אני לא אומר את זה כביקורת אני אומר את <laughs> זה מקנאה פעם הייתי כזה. <laughs> הקהל ביקש פרק פוטבול. ביקש פרק פוטבול, זאת אומרת לא פוטבול בסוף, פוטבול זה. ניר ואני דיברנו כבר לפני כמה חודשים, אמרנו כן, נעשה כל חודש והכל, ברור זה לא יצא, משנה הבאה ניר, בספר, אנחנו, ברור, עומדים <laughs> לא, הבא, אנחנו עומדים בזה. כל שבועיים. לא, משנה הבאה אנחנו עומדים בזה, והשנה אני, אני כן מתחייב שאנחנו נעשה, שוב, אני לא יודע מתי נעשה עוד פרק, אבל בפלייאוף ננסה לפחות לדבר על מה שקורה, גם אם נצרף את זה לפרק כדורגל שאתה, לפרק ה-NBA שאתה, או ששוב תמחצו את הכדור ותיפגשו. <laughs> אה, בוא נתחיל מזה. טוב, נגמרה עונה סדירה, אז כן, אה, כן, זה פרק על פוטבול, חברים. נגמרה עונה סדירה, טלפז, מה הכי אהבת? מה הכי אהבת השנה, מה הכי הפתיע אותך לטובה, מה הכי נהנית? נראה לי שהיא נגמרה מבחינת הקבוצה שלו. אז קודם כל, תודה על ההתחלה, אתה מתחיל איתי עם הקבוצה שלי. אז תגיד, תגיד. לא זה סבל אבל אני לא רוצה אנחנו יש כן. סעיף אחרי זה יש סעיפים אה, אוקיי. של כן, מה כן, של כל מיני אכזבה. כשלום החזבה. הגדול של העולם. בכל אחד מהם אה. רציתי להגיד דאלאס קאובויז. כן. בכל אחד. רק שתדע אז... שהוא הולך לרדת על המאמן על דנטוני גם, ב... גם כן, בפרק פוטבול. זה קרוסר. יש את הקלאפר ואת הקרוסר. אוקיי? מה כן אהבת. אהבת? אהבתי את החזרה למשחק הריצה. Mm -hmm. אהבתי את, ה... את זה שאם אתה בא כאילו היה לנו בשנים האחרונות את הטרנד של האוויר ומה הומס וכל ה... עושים חסימות כמו בכדורסל וסוויפ, ג'ט סוויפ, כל הראמ'ס, כל הדברים האלה. והעונה הזו, הארבע הקבוצות אה, הראשונות בריצה על הקרקע, בפלי אוף. ששתי הראשונות, בולטימור וסן פרנסיסקו. יפה יפה, מה אהבת ניר? אני חושב שהוא קצת גנב לי פה, כי באמת אנחנו רואים שיש ירידה במספרים של המוסרים, זאת אומרת כבר אין לנו את המפלצות שהיו בעבר של יותר מחמשת אלפים, ואם מישהו מגיע ממש גבוה, אז ברור לך מה המחיר שהוא משלם, אם ניקח את זה ווינסטון למשל, mm -hmm. של ה... שלושים, שלושים, שלושים. אז זאת אומרת, אני אומר, חושב שיש פה גם חזרה, אפשר לפרש את זה כחזרה למקורות, מצד שני אנחנו רואים את החידוש בתוך המקורות, כי למשל, דיר. זה לא שאפשר לומר שהריצה של בולטימור זה משהו ארכאי, להפך, זה פשוט חדשנות ב <laughs> בצורה <laughs> אחרת. זאת אומרת, הכדור נמסר, אבל בלי שהרגליים, בלי שהוא עוזב אותך למעשה. זאת אומרת, הסכנה, אתה מתקדם עם הרגליים באופן שהיית בעבר אולי צובר מספרים ככה רק במסירה, אבל בצורה הרבה יותר בטוחה, כי בכל זאת, כשאתה מוסר, יותר דברים רעים יכולים לקרות מאשר כשאתה רץ עם הכדור. ושננהן והרבו, שוב, הם הבוסים, אבל לקחו את זה והכניסו חדשנות למשחק הריצה. כן, ואני כדי, לא לחפוף גם, אז אני אשאל אותך מה אתה אהבת? אז תשאל. מה אהבת? אני אהבתי שבכל שנה יש איזה שבוע או שניים שהם מתוסרטים בעיניי. too good to be true כאלה. והשנה לא ראיתי את זה כל כך, ואז זה בא עכשיו. וזה אני מאוד מאוד אוהב. את השבועות האלה המתוסרטים, שאתה אומרת, שמע, ישב איזה מישהו ואמר, טוב, בוא נתעסק, בוא נתעסק עם הראש של כולם, מה שאנחנו נדבר על זה, מיאמי והכל, ואת הדבר שלי שהוא בולטימורי, אני דוחה לאחר כך. אז רק אם אני יכול משהו קטן לתסרוט שאמרת, על השבוע כן. האחרון, למשל, כי אנחנו כמעט קיבלנו את התסריט, אבל אז הוא נלקח מאיתנו. אוקיי. Okay. סיאטל מגיעה למצב של דאון ראשון, יארד אחד מהאנזון, 26 שניות אני חושב, להבדיל מ-24 בסופרבול, או, או ההפך, תתפוס אותי. איר קאמס, מרשון לינץ', כל המעגל הזה יכול להיסגר, ואז הם... Delay <laughs> אוף כאילו Game, כאילו זה no. כאילו... מהלך Raga. של בלי להעליב אף אחד, אבל כמו... הליגה הלאומית נכנסה לתוך ה-NFL. לניישנל ליג. ונכון, אין פסקי זמן ואין ככה מה לשחק, <laughs> אבל בכל זאת זה דבר שאתה אומר, לא אמור לקרות, ואז מרשון לינץ' הוא, חביק, הוא כבר נכנס למגרש, הוא היה במגרש, אז חביבי בוא החוצה. ואולי זו סגירת המעגל לא המושלמת. ואולי <laughs> המעגל הזה בכלל ייסגר שבוע הבא מול פילדלפיה, אבל מרשון לינץ' הרי קיבל את האפשרות שספורטאים בדרך כלל לא מקבלים. וזה לסגור אצלם את הזה או להתעמת עם הטראומה שלהם. עכשיו מה שיפה זה משהו שהוא לא אשם בטראומה ההיא, הוא לא קיבל את הכדור הזה. אני בטוח אבל שהיא חיה אצלו, ומה שיפה זה שקיבל את זה באדם שכבר פרש פעמיים. זאת אומרת אנשים זה לא אמור לקרות להם במסלול תקין של קריירה, והוא לא קיבל, כמעט קיבל אותו. ואולי עוד דבר שאהבתי, אז הנה על רקע זה, וזה ברור שהם הולכים על זה, נכון? כן. לא, לא, אין שום דבר אחר חוץ מלטרצות הכדור. השבוע דיבר איתי איש מק סיפר על שיש כזה, יש כזה, יש מושג כזה, איש מקצוע, יש כמה, יש כמה, כן. סיפר, אמרתי לך, national football is, סיפר על שיש לאחרונה, זו הליגה הלאומית, כן, אמרתי, יותר ויותר סוכנים שמציעים שחקנים, או גמורים, או שבאמת לא שיחקו שנה וחצי, שנתיים, עכשיו, אתה מעיף אותה מכל המדרגות, כאילו, אני צריך להיות מקצוען, אני לא יכול פה לתת לב, אתה רואה שבפוטבול, שזה ספורט, לדעתי, הרבה יותר קשה לחזור מהיעדרות, שיש לפעמים את הרגעים האלה, שכמו מרשון לינץ' וגם טורבין, המחליף שלו. כן, אבל הוא ש... בכלל, הוא סתם uh, קיבל אנשים, בגדי עבודה, אנש... ולא היה צריך לעבוד אפילו. אני אומר, אבל אנשים באים מהספה, מרשון לינץ' בא מהספה, שנה וחשי. נכון. כן. לא. כן? כן, מור? כן? לא קלן מור, מת מור, מת מור, נכון מת מור, היה עוזר מאמן בתיכון, הוא עשה סקאוטינג מטעם מיאמי על קיילר מורי, והוא חזר להיות המחליף של מור, זה לא סתם איזה מישהו, זה לא המחליף של אני יודע, ג'וש רוזן במיאמי, או של פיטס פטריק במיאמי, או המחליף של, נו עכשיו תן לי עוד איזה אחד, של אילי מנינג, אתה מחליף את הבן אדם שהוא, סטנדרט של המקצוע, ועשה בסוף של עבודה. אני חושב שהוא המחליף אולי המצטיין להוציא את ברידג' ווטר שהחזיק כן. את ניו אורלינס מעל שהוא ה... שהוא אחד מסיפורי העונה מדהים. בסך הכל. מדהים. ו... וה שהוא לקח, של להישאר בניו אורלינס, למרות שהציעו לו להיות פותח במיאמי, אני חושב שזה ישתלם לו מאוד בשנה הקרובה, בקראת החוזה הבא. אני חושב שבהנחה ובריס לא יפרוש, ואני חושב שבשביל זה הם צריכים לזכות בסופרבול, mm -hmm. משהו שלא יקרה בסופו של דבר. אני חושב שהוא ימשיך גם אם לא יזכו הוא ימשיך. אז הוא לא ישאר שם עוד שנה, אבל פה כבר קצת גלשתי אז... מה ש... לא אהבת טל ש... מאמנים? ינ. כל כך הרבה? <laughs> כאלה שמוחאים כפיים? <laughs> לא, כל כך הרבה מאמנים לא טובים. אוקיי, <laughs> okay, עכשיו, עכשיו שוב התפרצת, כאילו שוב גנבת, אז <laughs> אני <laughs> אתחקר אותך עוד קצת. זה לא, זה מה ש... בש... כאילו זה לא הזוי? שבענף הזה שכאילו מאמן הוא גם מנהל של איזה 40-30 מאמנים אחרים ו-53 שחקני סגל ופרדי קיצ'נס כאילו <laughs> אתה אומר כאילו איך זה יכול להיות איך זה יכול להיות אולי זה ככה תמיד אבל בכל דבר אז, בעולם. איכשהו צריך... זה, זה יש משהו ב, ב, במבנה של הספורט שהוא שונה מחברות אחרות שהם עושים שטויות אנשים עושים שטויות שהם לא עושים גם בחברות עסקיות אחרות עושים שטויות אבל איכשהו בפוטבול מצליחים לעשות דברים שאתה לא מאמין. באמת שזה יכול לקרות אה, פעם, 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 כשהייתי כותב כמו שניר פה כותב, אז ו, וממש זה היה סוף שנות התשעים, וכאילו ל, ל, בניסיונות האלה של המאמרים ל, להסביר את הפוטבול לקהל בארץ, אמרתי, מאמן בפוטבול זה רמטכ"ל, ויש לו את כל המפקדי המטה, ויש את אלה אלופים, מלמעלה, ו... תצה, ממש אלגוריה שעבדה יפה. ואז אתה בא ואתה אומר, אתה נותן לכמה מהאנשים האלה להיות רמטכ"לים של ארגונים, והרמטכ"ל זה הרי לא רק הטקטיקה, זה, זה הכל, זה הניהול, ניהול אנשים, ו, ומערכת מטורפת, ולא לישון, וכל הדבר הזה. ויש לך כל כך הרבה שאתה אתה באמת לא מאמין, אתה לא מאמין <אז> איזה דברים הם עושים. אה, אה, לפחות עשרה מאמנים אני חושב שגם עשרה הולכים ללכת כאילו כבר התחילו שישה ללכת. שישה בטוח. אבל... ואני מאוד מאוד מקווה וזה לא פעם ראשונה שאנחנו נגיד את השם שלו אבל ג'ייסון גרד. <ע> שלא <ע> די, יהיה די. פה עד שאתם תשמעו את הדבר די, הזה די, שלא די. יהיה מאמן. <ע> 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 אבל <ע> יכול שיש להיות. שיש לו פגישה או הייתה לו כבר פגישה? עוד אחת יש. אה יש עוד אחת. הוא שרד את הפגישה הראשונה. הוא שרד את הראשונה. זהו אז בגלל זה אקטואלי בוא נגיד היום שלישי הפרק לא יעלה ביום שלישי אז הוא כנראה יעלה בחמישי אז עד אז אולי. אם הוא יהיה מאמן ביום חמישי כשהפרק הזה עולה, זה אני... זה כבר יהיה מאמן בספטמבר גם. אתה יכול להכניס אותי כאילו בלייב איכשהו לבוייס כן, אובר כן, ולהגיד, כן. ופשוט לקלל כל הכל הזה. היו דיווחים, אתה אוהב, מתי הרי, הוא הרי, היה... הרי רגע, אם, אנחנו אם יש... אם הוא יהיה בחמישי, או מתי המאמנים. שתהיה עוד פגישה, אז מה הוא ילך מתישהו באמצע? לא, יש לנו סגמנט מאמנים על כל השטויות האלה, על כל ה... אז רק נגיד בשורה שהחשיבות, הרי תמיד אני לא הבנתי למה הם מפטרים תוך עשר דקות. הרי תמיד אתה רוצה גם להרא ג'רי ג'ונס, הדיווח שהוא המאמן הלכאורה שהחליף, הוא לא נאבק אפילו עם אף אחד עליו, אז או שהוא סגר איתו מזה ריילי, או שהוא פשוט בטוח בזה, אבל תשמע, בכלל בכלל, אגב, מאמנים, מדהים הסבלנות, כמו שדווקא ג'רי ג'ונס, שהוא, אם אני צריך להמשיל, עזוב, לא נמשיל אותו למישהו פה, לא נשווה, אבל ג'רי ג'ונס, שהוא כאילו הבעלים היחיד שהוא גם המנהל המקצועי, למשל, כן, שהוא גם המנהל המקצועי, שהוא אמור להיות שולף, דווקא הוא נותן לג'ייסון גר כמה? שמונה שנים כבר? שמונה? שבע? לא, מה פתאום. מתחילת העשור. מתחילת העשור. תשע? אגב, יש שישה מאמנים. עם שלוש הופעות פלייאוף. יש שישה מאמנים שבמשך הזמן שלו מחזיקים בקבוצה אחת. פליצ'ק ופייטון ופיט קרול והרבו בבולטימור. כולם עם סופרבול. כולם זכו בסופרבול. בן אדם שלא הגיע לגמר ה-NFC. כן, יש לו שני ניצחונות בפלייאוף. בגמר ה-NFC הוא לא הגיע. ארבע עונות של שמונה שמונה. איזה סבלנות אבל אה? איזה סבלנות. אני לא יודע איזה סבלנות כמו צריך לעשות פרק. הוא מערכת. צריך לעשות פרק נפרד על ג'רי ג'ונס ודאלאס קרבויז. אני קראתי ספרים, אני חייתי את זה. אני חייתי את המעבר מתום לנדרי. הוא היה, אני גדלתי שזה אגדה. עם הכובע. עם הכובע. רק נגיד שזו הקבוצה הכי פופולרית עדיין, אבל מותרות. שנות ה-80 זה היה שיא של תום לנדרי אף פעם, אין שום. שום אירוע במגרש, הוא לא מזיז שום דבר בפנים. זה היה, יש וינס לומברדי וטום לנדרי. כן, ב-70 הם נאבקו עם פיטסבורג, כאילו ככה הוא בנה. ואז בא ג'רי ג'ונס הצעיר הזה, קונה את הקבוצה, זורק את לנדרי באיזה טיסת הליקופטר מפורסמת שהייתה, ומביא את ג'ימי ג'ונסון. חבר שלו לקבוצה בארקנסון. חבר שלו, והם עשו עבודה מדהימה. תוך כמה שנים, תוך שנתיים, הם היו פתאום טובים שם. מאוד, ובנו את השושלת ביתה. הזאת, ואז הוא הולך הביתה כי הם רבים בפאב, זה לא אגדה, הם רבים בפאב, מי אחראי על זה שהם יצרו פה שתי אליפויות. ואז הם, הם, הם אומרים אחד לשני, כאילו ג'רי אומר, אתה חושב שאני לא יכול לקחת אליפות בלעדיך? הוא אומר לו, לא נכון, אתה לא יכול לקחת בלעדיי. אוקיי, okay, הוא אומר, אתה הולך הביתה. בסדר, רק 20 שנה עבור. הביא okay. את הבחור הזה מאוקלאומה, ברח לי ישר שלום. והביא את ברי סוויצר. Okay. שבעיניי זה המאמן הכי גרוע בתולדות הספורט, אי פעם בכל ספורט, ליגה לאומית, ליגה... איזה... כל ליגה שאתה רוצה. כן? כי... סתם, בסדר. כי... <laughs> כי, כי ההוא, סוויצר היה מוערך באוקלאומה, אבל כבר בסוף שלו באוקלאומה. הוא בא לדאלאס מעולה, הם הפסידו. הוא היה צריך להביא את דיון סנדרס לקבוצה הכי טובה מבחינת הכישרון, כדי שהם ייקחו למרות ברי סוויצר. בקיצור, ג'רי ג'ונס, שום דבר אצלו הוא לא צפוי. אם כולם רוצים שגרת ילך, אז הוא ישיר בדיוק. אותו. וכשהוא הביא את פרסל זה היה להשתיק את כולם הנה הבאתי את ביל פרסל זה אבל רב איתו כל הזמן ולא נתן לו לעבוד כן. כמו שצריך. אז זה כל הזמן יהיו דברים כאלה לכן. לא גם התראיין בתדירות של בוא נגיד. עד עד יורק. שגם לדעתי אני מפרש את זה בתור הדבקות של ג'רי ג'ונס עם ג'ייסון גארט קצת דומה להחזרה של ג'ייסון וויטן אחרי שנה שהוא ב-ESPN מה לה... הבית כזה? או לדחיפה או הניסיון כן לתת לטוני רומו לחזור אחרי ההתחלה של דאק פרסקוט שהוא חזר מהפציעה. יש שם משהו מאוד äh, מערכתי, הרי גם ג'ייסון גארט היה, הוא איש מערכת של דאלאס. כן. Yani, קוטרבק מחליף, היה מאמן... הוא, היה שם, מאמן, כן. 네, הוא שם בגדול uh, הרבה יותר מהתקופה שהוא מה מה מאמן של... ראשי. בעצם הוא הוא היה ל... לו איזה סטינט במקום אחר, אבל בגדול הוא איש של דאלאס. אני חושב, מהמרחק שלי, חוסר היכרות עם האנשים, שיש פה גם משהו מאוד... Uh, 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 נקרא לזה... נו, בחה לי המילה. מה, ביתי כאילו? הוא רוצה לתת להם את ה... Ta... Uh, הוא איש של... קשה לו לעבור ש... הלאה כן, אולי, או לא שיש תגע. לו איזה סנטימנט, וזה לא, קצת אני מוזר, אני חושב... כי הבן אדם, כן יש לו דימוי או התנהלות שהיא מאוד קפריזית, כן, היא כן. מאוד איזה, אז קצת זה לא מתיישב. אבל, אבל אני, אני חושב שהוא עושה איתו את הפגישה השנייה, באמת לעבור על איך הם יעשו את זה, ואולי אני לא אופתע, איזה מין תפקיד יועץ, או איזה משהו שבאמת ישאיר אותו. כן, לא נראה לי שהוא דואג לכסף, אה, ג אגב, ב-2003, שון פייתון היה בדלאסקה. מאמן קורטרבק, לדעתי הוא גם קראת, המה, כאילו החליט על המהלכים וההתקפים. כן. וכאילו כבר אז דיברו עליו כאיזה פרודג'י כזה והכל, זה אולי יכול להיות גם אחד הפספוסים, שהוא נה, לא זוכר למי הוא נתן ב-2005. אז קודם כל, זה כל הזמן היחד. זה היה... פרסלס היה עדיין ב-2005. לא, אז הוא הביא את פרסלס ואז פייטון יצא מהכנפיים של פרסלס, הוא <עד> מהעץ <עד> שלו, ואז הלך לניו אורלינס, וכל פעם כשהוא היה לקראת סוף חוזה, היו דיבורים שהוא הגיע לדאלאס, חבל שלא, כי אתה, אתה, אתה מב אתה מבין למה בריץ ווטר עשה את הדבר הנכון שהוא נשאר שם? כי הוא אמר, יש פה מאמן, יש פה, וזאת מילה שתחזור כאן היום, קולצ'ר, וכשיש את okay. הקולצ'ר הנכון, ואנחנו מדברים על זה ב-NBA, זה פי שתיים ופי שלוש ב-NFL, כן. החשיבות של הסיפור. לגבי המאמנים אני... הרעים, אני חושב שעוד משהו, זה פשוט, שלושים ושתיים, זה מספר גדול. יכול להיות למעלה. ש... תשמע, אני חושב שלנהל מערכת פוטבול בהצלחה, זה ברמת העילוי. לא רק בהבנה של המשחק, שזה אולי ניואנסים, אני חושב שאנשים מבינים את המשחק גם בלי לאמן. זאת אומרת, לדרגת ההבנה של המשחק אפשר להגיע גם בלי להיות זה. רמת ניהול האנשים, ולפקח על הכל, ולדעת להיות מסוגל לקבל החלטות נכונות, באלתורים ובזמן אמת, זה כנראה, אין 32 כאלה בעולם. אוקיי, זה מאוד מעניין, כי באמת, סט היכולות שאתה צריך בתור מאמן מעולה בפוטבול הוא מטורף, אבל מצד שני... יש יותר טוב מפרדי קיצ'נס. לא, בטוח, וגם... קשה לי להאמין שאין 32. זאת אומרת, כל קבוצת פוטבול זה כמו חברה בסדר גודל רציני. Mm -hmm. ולהם יש מנכ"לים לרוב טובים מאוד. אה, וזהו, ולכן אני, אני, אני טוען... אני חושב לך להיות מנכ"ל של חברה. זה יותר קשה פה, כי יש לך אלמנטים שהם של ריל טיים. וגם של... יש של... עוד חברות, כמו במכללות למשל. אני בטוח שסייבן בזמנו, שניסה ואולי פחות הציע, אבל יש הרבה מאמנים שמאמנים במכללות, ופחות מתאים להם להגיע לNF. נכון. אז זה היה מה שטלפז לא אהב, אני כבר לא זוכר אם ניר עשה. עשית מה שלא אהבת? אני לא, אני אחריך. אתה אחריי? אני אבל זה משהו אישי סתם לעצבן. אין בעיה. אני הרבה פעמים יורד על מאמנים, מבקר, אני מפסיק לעשות את זה. כי בעונת הפנטזי שלנו בפוטבול, אני תמיד מדבר בעולת הפנטזי בכדורגל, יש לנו כבר איזה כמעט עשר שנים, אני לא זוכר, אל תפוס אותי בן שמונה, תשע. השנה הייתה לי שנה לא קלה, אבל הגעתי לגמר. עם ההומס, עם קלסי, עם קרסון. עונה מפתיעה יחסית כאילו חוץ מבאורמס. וכמובן שאני ואודל בקאם תמיד ביחד וגם זו הטעות שלי yeah. טעות מספר אחת של mm -hmm. מאמן גרוע תדע mm מתי -hmm. ישחרר. Yeah. בליצ'ק יודע אני לא. אז זה אודל אה, די הרג אותי אבל איכשהו הגעתי לגמר טלפז. ואז הייתה לי את ההגנה של קנזס סיטי ושעה לפני שהתחילו המשחקים לקחתי את ההגנה של דנבר. נגד דטרויט קורטובלג זה נראה לי נגד, נגד דטרויט כן זה היה שבוע 16. והפסדתי את ah, תעל... okay. האליפות בשתי נקודות. אם הייתי נשאר עם הגלש הקטע הזה עשיתי, הייתי לוקח. זאת אומרת שגם אני לא, במהלך כל העונה לא ידעתי אה, מתי להפסיק, והכי גרוע, עשיתי את החילופים המתחכמים האלה, וסמכתי את אלפז על קבוצות שאין להם על מה לשחק. בניגוד למחזור 17... לרוב נענשים על זה, אז זה דבר שלא אהבתי, כי שוב, כי רציתי לדבר על מאמנים ודיברת, אז... אבל אל תיקח את זה שאתה לא תבקר מאמנים, זה שאתה היית מאמן בינוני, נניח. לא אומר שאתה לא יכול. אתה חלק מהאנשים שאנחנו מבקרים. בשביל זה אנחנו פה. אגב, לא הייתי מאמן בינוני, עשיתי פשוט החלטה נוראית, זה יותר גרוע. אוקיי, דנבר. אני חושב שלא אהבתי משהו שאולי הוא בלתי נמנע, וזה את רמת הפציעות וההידרדרות של סגל. הרי אני חושב כמו אולי הרבה דברים בחיים, פוטבול זה הדבר, הוא במצב הכי טוב של ברגע שאתה פותח את האריזה. זאת אומרת, אנחנו רגילים לחשוב זה. שקבוצות כדורגל למשל, הן מגיעות לשיא בשלבים מתקדמים של העונה. עכשיו, יכול להיות שקבוצות, בסופו של דבר מישהי את אליפות, אז אתה יכול להגיד, היא, היא הגיעה לשיא וזה הטופ שלה, אבל זה לא נכון, כי כל קבוצה, גם זו שתיקח אליפות, תהיה גרסה פחות מלאה של עצמה. בריאה, כן. יש רמות uh, קיצוניות uh, יותר או פחות, יש את uh, סיאטל שאיבדה שלושה רצים. שניים, בשני מהלכים עוקבים, עד שהגיע לרמה של באמת דיברנו על זה, להחזיר בן אדם ש... פעם אחרונה שהיה במגרש וודו, זה שהוא חילק את הקהילה מחוץ לאצטדיון של אוקלנד. <laughs> או למשל פילדלפיה, שזה כבר, זה באמת, זה ברמת ה... ה... כן. וזהו, פחות הוברים לדאלאס, איך אפשר להפסיד לקבוצה כן. שבשלב מסוים קרסון וונס מוסר. חמישה כדורים רצופים לאותו טייט אנד שהוא בעצמו לא הטייט אנד הבכיר כי הטייט אנד הבכיר כבר פצוע בעצמו בחוץ. ושיחק עם צלע שבועה. כן. <כדי> ולהם הם הצליחו להפסיד אז אני חושב שחבל שאנחנו לא יכולים מצד אחד ליהנות מהאינטנסיביות והמידת סכנה ש שיש בספורט בלי לשלם את המחיר ואנחנו כולם משלמים את המחיר בעצם זה שאנחנו רואים קבוצות שהן לא מה שהן. לא כמו שהם יצאו מהבית חרושת. ככל שהיו יותר אתלטים אטלטי... יהיו יותר... אמרתי את זה כבר, לדעתי איך את אתה תעורר את התעופה. תשמע, זה מכונית מתנגשות, בדיוק, במהירויות מאוד גבוהות, הרי הליגה הלכה וביטלה, או ניסתה לדחוק החוצה את ההחזרת בעיטות. אוקיי, הצלחתם יחסית, כבר... תרגלתם אנשים שזה לא משתלם, חוץ מהרבה פעמים מי שהוא ריטרנר, זה איזה מין בחירת סיבוב שביעי, כן. שהוא מבין שזה הטיקט של שלו לליגה, אז הוא אומר, לא מעניין אותי מה יקרה, אני אמות ואני אציא את הכדור, אבל גם אלה הולכים ופוחתים. כן. אבל יש דברים שהליגה לא יכולה להכחיד, וזה המהירויות המתגברות, והאתלטיות המשתפרת. כן, אפילו לרצועות. וברגע שמכניסים אנשים כל, כל כך מהירים וחזקים לתוך משטח קטן, ואומרים להם, קדימה, אז אנשים נפצעים. כן. אין מה לעשות בקטע הזה אז בוא נדבר שנייה על המחזור האחרון שהיה אגב המתוסרד <coughs> שאמרתי בראש בראשונה זה ניו אינגלנד ניתן פה קונטקסט ניו אינגלנד ניצחה במיאמי במחזור <coughs> השני 43-0 אוקיי <coughs> okay? עכשיו מיאמי כל תחילת העונה אולי עד שפיץ פטריק הגיע וכאילו נראה לי לא עדכנו אותו ומה המטרה האמיתית או שהמטרה האמיתית שונתה. היא הייתה אחת הקבוצות הכי גרועות שראינו, נגיד בספאנס של חודשיים כזה, ממש... כבר התחילו להיפטר עם שחקנים, את דרייקים שחררו לאריזונה, בקטע שאנחנו לא רוצים לנצח. בוא נגיד, פיץ פטריקים, יש גרועים ממנו, אבל אני חושב שמיאמי הייתה שמחה לסיים במקום הראשון מהסוף ולבחור את ג'ו בורו מ-LSU, וזה קצת התפקשש לה. שמה, אבל יש הלך... קבוצות פחות טובות אבל אם כבר מי... התפקשש אז יאללה שישחקו כן, טוב בואו בוא ננצח לא שתיים ננצח חמש. אבל רגע בדיוק איזה מדהים היה שאתה רואה נגיד אפילו ב בNBA סבבה טנקינג זה טנקינג וב-NBA יש את הלוטרי שטנקינג אתה ו... תמיד עם כוכבית ב-NFL נכון, טנקינג, נכון, טנקינג זה טנקינג טהור. ובמיוחד מה שהתפתח העונה. נכון לבורו, ואתה שם לב איזה מה שבע ימים החליטה טוב אנחנו לא מנסים להפסיד בכל מחיר הם בטח לא אמרו טוב בוא ננסה לנצח בכל מחיר פשוט אמרו לא ננסה להפסיד בכל מחיר ב מנצחים קרה? חמישה וישנקים? אגב, יש להם... חמישה. גם הקטע שלה להיפטר מדרייק למשל, גם כי אתה יודע, לא מי ישמע איזה סופרסטאר גדול, אבל גם יש להם מלא בחירות דראפט לדראפט הקרוב. ומאמן שמחמיא... שמע, זה שמח טבעי אבל באופן... אם השיטה בנויה ככה, והיכולת שלך אה, להבטיח עתיד או לתת איזה אופק בנוי על זה שאתה כרגע תפסיד, אז זה... טבעי למקסם את זה, כן, או לנסות כן. למקסם את זה. ואז היא מגיעה לשחק נגד הפטריוט. שהפטריוט, איך שהוא קרה, חייבים את המשחק הזה. הפטריוט התחילו הפוך הרעים מהם, התחילו ממש ממש חזק, הם שיחקו נגד יריבות חלשות, זה קצת הטעה הרבה אנשים. ו... שמונה אפס, קל נק... כזה... 7.6 נקודות חובה למשחק. משהו כן, פסיכי. חצי עונה מהגדולות ראשונה. בהיסטוריה, כן, זה לא, היה לא דיבור. הידור, הוא... היה את ההגנה שלהם, עשה איזה 40 נקודות פאנטזי כל <laughs> שבוע, המניאק. <laughs> 아... ואז <laughs> דולפי� <laughs> זאת אומרת ניו אינגלנד פייבוריטית הוא 17 זאת אומרת נגיד כדורגל לא יודע כאילו 4-0 כאילו נותנים לקבוצה 4 3-0 נותנים 4. ועכשיו יותר מזה הרי שוב יש הבדל בין לבוא ולהדהים מהרגע הראשון כמו שהיה לדעתי שנה שעברה היה בפלו מנסוטה שמנסוטה הוא פייבוריטים בלב פתאום בפלו באו ועשו שם איזה 20-0 בהתחלה או משהו כזה. פה היה 17-17 אבל הפטריוטס שמו את התאצדן, ארבע דקות לסוף, שאתה אומר... עשרים, שבע עשרה, עשרים וארבע וכדור חוזר למיאמי, שלוש וחצי דקות, עכשיו לך תעבור שבעים וחצי כן, כשאתה לא תום ברדי ונווינג, ואתה גם לא צריך את זה בדיוק. לא חייב את זה, והם חייבים את זה. ב-13 מהלכים, נכון. כולם מסירות של פיצפתי, חוץ שהיה שם איזה פאמבל, נכון? 12 ניסיונות מסירה, אני כבר אגב... 12 ניסיונות, אני באיזשהו שלב אחד, בגלל שאני מוותר על זה כבר. לא, בגלל שמדברים על פוטבול זה קשה מדי, אתה יודע, אני אמרתי קורא מהלכים. קופץ לי החולון. כן, החולון. להשלים תשע מסירות מ-12 על 75 יארד מול ההגנה שאוקיי, יכול להיות שהיא לא שיקגו של 1985, אבל היא כן הגנה שהיא מעבר לטיב שלה, גם יש לה אפיון שהוא אמור לחסל מהלכים כאלה. הרי היו המון סצנאריואים. וכולם כביכול הבטיחו סוף טוב לניו אינגלנד. הרי אם היו חוטפים את הכדור זה היה אינטרספצ'ן ה-26 שלהם. אם היה נהיה פאמבל שגם משתלטים עליו זה היה 16. זאת אומרת זו הגנה שיצרה 40 עיבודים. הם עדיין מקום ראשון. 40 עיבודים, עזוב את הבלו, ארבע בעיטות הרחקה שהם חסמו, שזה גם, זה היה מופרך. ואיכשהו הם היום הצליחה לתפור את, את הנקודת חוזק. זאת אומרת להפשיט את ניו אינגלנד מכל מה שהיא עוד חשבה שטוב אצלה. וזה היה בניו אינגלנד, כן? אם לא כן, תנהל את פילדלפיה לא בגלל תום בריידי, היא ניצחה בגלל שהיא שלושה רבעים לא קיבלה נקודה. היא לא ניצחה את דאלאס בגלל תום בריידי שמסר שם פחות מ-50%. היא ניצחה בגלל שאת ההתקפה עם הכי הרבה ירדים, היא הורידה לה 100 יארדים, ותחמה אותה לשלושה, לשלושה שערי שדה. זאת אומרת, זה הייתה, אה, אה, נקרא לזה, התביעה של יו-אינגלנד לגדולה בפלייאוף, הייתה הגנה. ועכשיו באה מיאמי וגם <coughs> מעבירה אותנו לפלייאוף, עזוב את הביי, ועכשיו צריכים לנסוע לכאן סיטי. עם איזה מאוד כן. גדול סביב הטיקט היחידי שלהם להצלחה נקרא לזה. כן, כאן. זה היה הכי טבעי שההגנה מקבלת את הצ'אנס להכריע ולהבטיח את, ה... את הבעיה. נכון, ו... פעם ו... היו רוצים שבריידי יעשה את זה, ו... ועכשיו הם רוצים שכדור לא יעשה. כן, בדיוק, עכשיו זה הגנה. עכשיו אני ראיתי את, ה... את הדרייב הזה, אה... והיה לי ברור שפיצפטריק מוסר אינטרספשן. <laughs> אמרתי, אין, אין <laughs> כי פיצפטריק, אני... אגב, הוא תמיד, כל קבוצה שהוא מגיע, יש לו איזה מין גרייס כזה, תקופת גרייס שהוא מעולה. תמיד בהתחלה הוא מפציץ, ארבעה, חמישה טאצ'דאונים, כאילו תמיד יש איזה משהו שלוקח זמן, טמפה, טמפה לוקח זמן לקבוצות להבין משהו, ואז הוא פתאום נרגע, ואז הוא מתחיל לזרוק את האינטרספשטיונס, ואז הוא מוצא את עצמו בקבוצה אחרת. ואז כשהיה את הפאמבל הזה, זה אמרת אוי הנה, ולא, הוא עשה איזה זינוק מדהים והשתלט על הכדור. זה, זה היה באמת לא הגיוני. איפה מתרגמים את זה באפסטיב הגרועים של בליצ'ק, זה אחד הכדורים שבהם? אני חושב ש... בוא ניקח את זה לפריזמה של, של בריידי, הרי תמיד חשבנו על בריידי שהבן אדם ייקח אליפות ויפרוש רק כדי שהוא ייקח אליפות, יחזור ולכל הפחות יגיע לסופרבול. זאת אומרת, גילינו שלהצליח של... ולפרוש לא עובד אצלו. עכשיו, לא היה לנו את הבדיקה מה קורה אם הוא לא מצליח. <laughs> בגלל זה עכשיו... זה שב... כל כך מעניין מה, מה יהיה, בדיוק. <ש> <ש> איך כי זה ייגמר הפלאבה באוף סיזון הקורס. ההפסד הזה... קודם כל שם אותם במקום של שלושה משחקים במקום שניים, חייב אותם לנסוע לקנזס סיטי ובסבירות גבוהה, גם אם ינצחו שם, כנראה לנסוע לבולטימור אלא אם כן פתאום בולטימור יפסידו בבית ליוסטון, מה שכנראה לא, זה שמע זה דרך ש... עם כל הכבוד וכל המוג'ו וכל ניו <coughs> אינגלנד כן, והכל, זה לא קשה לך להאמין שהם הצליחו לעבור את ה... 6, ויש לא האלה. מעט שחושבים שטנסי אה, תנצח אותם. ארבע וחצי ובן. ספרד זה מטורף, כן. מטורף. אגב, השבע עשרה שעה, זה מעט כאילו מרגיש, זה לא אנושי לא סיכרד. אני חושב שזה יכול, במרכאות, זה מצליק להגיד על קודם בגין 42, אבל לבגר את בריידי, אם זה ייגמר בהפסד לטנסי, או אפילו בהפסד לקנזס. זה יוסיף לו שלוש שנים, זה... אתה אומר. אתה אומר פתאום בואנה, בן אדם, תתחיל העונה בין, בין 43. אני לא אומר שהמערכת תגיד את זה, אני אומר מה עובר אצלו בראש. אחרי דעיכה שהיא... בריחה ברורה זה לא ברמת ההתרסקות של פייתון בשנה האחרונה שלו אבל עדיין. יש לי איזה תחושה לי שיל... אני לא יודע למה שהוא שמח מזה שהוא הולך להיות פרי אייג'נט, והוא רוצה לחוות את זה. הוא רוצה את החיזור זה נראה מצד אחד זה לא בריידי וזה מוריד אותו שיבוא לצ'ארג'רס. באיזשהו לבל כן יש את הדיבור על הצ'ארג'רס יש את הדיבור על, uh, על טמפה שכאילו הוא יחפש איזה, איזה מקום. אפילו טמסי היה באמצע הנהג אבל היה זה דיבור. כבר מבסוט. זה יהיה... יעריכו לו? אני... בטנסי? בת... כן, בטח, כן? הוא יקבל חוזה חוזה. טנאיל יקבל חוזה. מדהים. אומרים יודע, שהוא פספס מ... מ... אבל שהוא... הוא... מנזיל כן. כאילו מאותו בית ספר ו... לא. ו... אז קודם כל אתה מדבר לבית ספר שלי. אה, מדהים. כן? טקסס A&M. כשאני אומר שלי זה אבא שלי. מה יש שם עם המדורה הזאת שעושים? נכון. שכבר לא כמה שנים. אבל אני זה היה כן, חוויתי את זה כילד. זאת אומרת, אני גרתי בטקסס בקולדסטיישן. פול בריינד וכל הסיפור הזה של הג'אנקשן בויז וזה, נכון? לא יודע. אתה לא מכיר את זה? לא. וואו, אוקיי, אני אביא לך ספר. תביא לי ספר. ניר קורא ספרים. כן לא? מצוין. גם אני משתדל אגב, אבל... הוא עושה בוק בוקריפורטס אחת לשבוע. כן, נכון. אז... טקסס אנם זה הא� וטנאל בא משם אז בגלל זה אני אוהד וג'וני פוטבול היה מדהים ב-ANM ולא לא כאב לי כאילו כאב לי קצת אישית עליו אבל. באותו זמן של הפטר בטוב, טוב היה צ'יפס נגד צ'ארג'רס עכשיו לי יש את התזה הידועה הידועה שאני אף פעם אולי לא אמרתי אותה פה וצ'ארג'רס מסוגלים לנצח כל קבוצה בכל מגרש ולהפסיד בבית לקבוצת כדורסל הייסקול. השנה היה להם רגע אחד כזה שהם ניצחו את גרין ביי. והרבה רגעים של החלק השני, כמו שאתה אומר של להפסיד לכל קבוצה. כל המשחקים שלהם קרובים, צמודים, ריברס ימסור את האינטרספציה בסוף, והם כמעט, עשו את זה לצ'יפס עכשיו. קיבת, זה היה כבר קרוב. אז מה נעשה, אז מה נעשה עם ריידי עד שהוא יגיע לצ'ארג'רס? עד אז, עד אז. אבל אנשים אמרו שתמיד, אתה יודע, שניו מפסידה, אז אומרים, אה, הוא יוזם, זה קצת כמו ברדוביץ'. הוא יוזם משבר? הוא זורק את המשחק, כי אמרו גם שנה שעברה ההשלכות לא לא, של, לא. של ההפסד הן כל כך משמעותיות. אז היה הפסד... Uh, בוא נגיד פסיד שגם יוינגוולד יכולה להפסיד בלי שהיא תרצה. בוא נשאר רגע על בריידי איזה, איזה מילה אחת. אני, בעיניי הוא עדיין איזה משהו לא מפוענח. ובגלל זה כל כך מעניין לראות מה הוא יעשה בקיץ הקרוב. כי האם הוא... תן לנו רמזים נוספים אולי להבין את הדמות, כי אלה הוא באותו כן, מקום אני, כל אני, הזמן. אני yeah. צריך, בדיוק, אנחנו צריכים לראות אותו אחרי הפסד. פרק חדש. ואנחנו חדש. צריכים לראות אותו כשהוא פרי אג'נט כדי להבין האם הוא מונע מאג כי הרי הוא רוצה את השלושים מיליון דולר לעונה, כי כל פעם הוא היה הרי לוקח פייקאט. עכשיו ג'יזל אמרה לו, תקשיב. הייתה שנה קשה. ג'יזל כל הזמן אומרת לו, תפרוש. הייתה שנה קשה, קר כסף. יפה, אז, אז, אבל לא, אבל אם הוא רוצה את החוזה של השלושים או שלושים וחמש, זה בשביל האגו, לא בשביל הכסף שהוא צריך. אבל האם באמת זה מנצח אותו? הוא שווה עכשיו את זה? בשביל הצ'ארג'רס, כן, שאין להם קהל. אני אגיד לך, על הפטריוטס, עזוב שמתישהו יצטרכו לעבודה. אם הוא לעבר. מחליט שהוא נשאר בפייטרו אני מניח שהם ישלמו לו לא את הסכום הזה. אני למה אני משהו? אומר את זה? כי, כי הפעם אין להם מספיק רול פליירס טובים זה נראה. כן זאת לא, לא, לא יש לו... זה... קודם כל השנה אין, אין ספק. בליצ'ק זה, זה הכתמים הראשונים אולי על, על הקריירה. איזה כיף שהם אתה יודע אנחנו זוכרים זוכים לא לא, לא, <laughs> זה לא, <יקרה. laughs> אין, לא זה לא יקרה. <laughs> אין לו טיידנד, אין לו ריסיבר שנוא זה תקלה. אבל אתה עדיין מסתכל ואתה אומר בדרייב הזה אתה אומר אוקיי רקס בורקד, כן שזה כל no. כך no. קלאסי no. בלישק אה, איך הוא פתאום כוכב. בריידי עם 24 תאג'דונים העונה שמונה 8 אינטרספצ'נס ואז בדקתי לא מקום 20 הוא מקום 27 בירדים פר פליי שתמיד זה היה בסדר הוא עדיין דינקנדנקה הגרסה המשוכללת כן, כן. הפעם כבר נראה שהיה לו פחות אימי זאת אומרת יש לו פחות <laughs> אופי. לא לא אחוזי השלמה בשבעה מחזורים האחרונים לדעתי. אפילו אחרי ההפסד לבולטימור, זה ברמת החמישים ושלוש או משהו כזה, זה, אתה יודע, דרו בריז זה עשרים אחוז יותר. דרובריז זה שבעים וארבע, דרך קר אבל שבעים, זה אגב הנתון הזה. טאנל, טאנל שבעים. בדיוק, טאנל. קאזנס גם, אוקיי. בוא נמשיך, אז רציתי רק להגיד, אז קאדס עשיתי מה שהיה אפס, שבמשחק הזה השדר שידר בלייב את מה שקורה בניו ואז באמת באצטדיון. היה טירוף זה כמו אתה יודע גול במגרש אחר זה גרסת הפוטבול. כמו ליגה, זה קלאסי ליגה לאומית פה. כן, הליגה הלאומית שלו. אנשים הטרנזיסטורים בהרואייד היו, הפקרס היו צריכים לנצח את הליינס בסוף איך שהוא הצליח גם ברגע האחרון. הניורליסט נדפקו פה חזק בכל הזה, גם שאלה בשנייה האחרונה מנצחים את סייאטל, ואלה מנצחים את טרוייד, וזה אומר שניורלינס יצטרכו, מול ובעיקר עזוב את זה, בעיקר יצטרכו לנצח yeah. את אהרון רוג'רס, yeah. איזה קרב זה הולך להיות, אה, בריס נגד yeah, אהרון רוג'רס. שלא יהיו לנו תקלות, כי מינסוטה זה לא שם. לא יודע מה המצב של קוק, הוא חזר לשחק? לא נראה לי. נכון להיום לא ראיתי שהוא אז חזר. אז אם הוא לא חזר לשחק, אנחנו ראינו איך הם נראו אה, כי גם המחליף נגד, לא היה. נגד אה, גרין בי, שתשמע, הם עברו את החצי. עוד פעם הגדרה של כדורגל. אתה מדבר על רגל... קוק של מינסוטה. כן, כן. Okay, 아, okay. אה, אוקיי. שהם עברו את החצי חמש פעמים. בכל המשחק, שלוש פעמים בגלל עיבודים של גרינביי. היו בחצי הראשון שני אינטרספשן, לא, פאמבל. שני אינטרספשן, פאמבל. היו שלושה עיבודים שהביאו את הכדור למינסוטה בחצי של גרינביי, ועוד פעמיים שקאזינס הצליח להגיע ל-49 ול-46, וכבר הלך אחורה עוד פעם. אומרת, בלי ריצה, זו קבוצה ששנה שעברה הייתה היפר מסירה ברמה... בגלל זה פיטרו שם את כל מי שזה, לך לקיצון השני, יש לנו את קוק, ויש לנו את מתיסון, ויש לנו את... מת ונהיו קבוצת ריצה על הקיצון, וזה גם שיפר את קזינס. בון רץ עכשיו? מי רץ עכשיו אצלם? מי זה היה? רץ שלישי. פולבק, אני חושב. כן? טוב, בוא רגע נדבר על... בקצר אבל, כדי שכן להתקדם. אז הגדולות שהודחו, כאילו, וממש הכי קרובות, אז ב-AFC זה היה פיטסבורג, שאיכשהו, נראה לי זו עונה שעושה לטומלין טוב. אחרי שהיה כזה בספק בכל. כן, לא, ברגע שרות'יסברגר הלך, זה היה נס שם בכלל. אבל בלי רות'יסברגר, התחילו בלי בראון. חמישה נצחונות יותר ממה ש... איתן, תשמע, זה לא רק רות'יסברגר, זה בל, בראון. לוי בל זה כבר חדשות ישנות, אבל... כן, גם ג'יימס שמורנר נפצע, ו... בוא נגיד שזה העבודת, אולי העבודת אימון הכי טובה של תומלין לעשות מהדבר מה זה אוקיי, הזה. זהו, כי הביאו הרי כשהיה את הטריידר על פיצפטריק, uh, אז אנשים אמרו מה אתם עושים, חכו תעשו זה <חכו, תעשו תקיד> שיהיה בסוף שבוע <לשבוע>. הם עושים שבועות, שבועות. הם הגיעו ל... בוא נגיד, סיפור עם דבלין רוג'ס, שזה בן אדם שהוא היה קווטרבק הרביעי או החמישי של פיטסבורג, הרי נפצע להם אחד ואז רודולף נפצע באיזשהו שלב. ואז את השלישים העבירו בכלל או לטמפה או למיאמי. מיאמי אולי. אולי על הטרייד, על פצפת. העבירו לאיזושהי קבוצה ואז הגיע פתאום בן אדם שהוא... אונדרפטד הוא רוקי שלא נבחר אפילו, פתאום מוצא את עצמו וראית אותו, היו לו כמה רגעים יפים, מחזורים אחרונים, הוא חירב אותם, יש, רגעים יפים. ארבעה אינטרספצ'נט מול בפלו וגם עוד שניים נגד, מי זה המחזור לפני אחרון? נגד קליבלנד אולי אני חושב, כשהם הציעו אותו ואז כן, הוא פעמיים הספסל אותו, בקיצור אי אפשר לשחק בלי רוטסברגר, אי אפשר לשחק בלי המחליף של רוטסברגר וזה באמת too much בשבילם. אז זה אלה די... אוקלנדותחו, אוקלנדותחו. כן, אבל אני חושב שהם לא היו באמת. גם אוקלנדסו כמה יחסית השתפרו בעבר העונה שעברה. זה נכון, ב-AFC יש קטע כזה שכבר כמה שנתיים לפחות מתחילה העונה ואתה אומר טוב אלה זה לא טובה זה טובה, אבל על רוב הקבוצות אתה אומר טוב היא לא טובה, היא לא טובה, היא לא טובה, היא לא טובה ואז אתה מגלה פתאום לחזור 14 בואנה הלא טובה הזאת והלא טובה הזאת ברדוק בפלי אוף כמעט והממש לא טובה יש לה עוד סיכוי. זה ה afc למרות שכן כנראה שהבילס והטייטנס זה בראש שלנו לא טובות אבל כן טובות. יצא טוב יש שש קבוצות אחלה מה-FC. בוא נשלים כי ב-NFC זה הסיפור עם יותר קבוצות בוא נגיד פופולריות או שחשבנו והכל אז בקצרה בהנחה ש... בוא נתחיל אפילו מה-7-9 כי אני חושב שבטמפ הקט צריך לעסוק במה שג'יימיס ווינסטון עושה. אגב ההוכחה שאפשר להיות לא טוב וטוב ביחד ושזה מאוד מעניין. בלי קשר אפילו לפנטזי, ובלי קשר אם אתה אוהד את הקבוצה או לא, לראות שחקן בודד בענף הזה, זה כיף, לא משנה מה עושה. זה כמו גפרור ופצצה, לשים אותו ביחד עם ברוס אליאנס. לא מעניין אותך, אתה לא בודק את התוצאה בכלל. בן אדם שכאילו, כל האימון שלו הוא מוטה למסירה, ולשים אותו עם ה... נקרא, איך הוא קרא? שובב כדורגל? לזה, נכון? שובב פוטבול כזה? אגב, שאלו אותו אם הוא יכול להצליח עם קורטבק אחר, אז הוא אומר, If we did it with this one, we אני לא... אתה נשאר לפ... איתו? תקשיב, לא. לפי מה שהוא אמר, לא, לא. לא שווה להכתים אותו, כי ברגע שאתה מכתים כן. זה מלא כסף כבר, אתה רוצה? כן. אבל, אבל אולי, אולי הצ'ארג'ר זה להביא את זה. אגב, הוא באמת מתאים לצ'ארג'ר, הוא פיליפ כן. ריברס על סטרואידים. בול אותו דבר. לא, הכל לא, יכול להיות. אבל... אבל... יכול... ריברס בעיניי יותר טוב. אז רגע, ההתרסקות של הקריית הראשונה ושנייה באותו דראפט שמשניהם כבר כאילו, מריאוטה סופו הגיע חצי שנה לפני סוף חוזר. זה מפתיע, מפתיע מריאוטה יותר טוב. אתה יודע, מדברים כבר מר... זאת אומרת, יש אנשים שמספיק שאתה... כולם יכולים להחליף, זאת אומרת, עזוב מה מריותה חושב, מה טרוביסקי חושב, שאומרים כאילו מריותה זה אחת מהאפשרויות בשביל להחליף אותו. קיצר, ג'ייביס, 5,000 יעדי, ועשה 33, 30 תאצ'דאגים, 30 אינטרספצ'נס. אני... כדי לנסות להבין את זה תבינו, פיק סיקס באינטרספצ'ן האחרון, ככה נגמר המשחק, ויש לו שבע פעמים פיק סיקס, שבע פעמים, תחשוב, יש קורטבקים שהיה להם שבעה טאצ'טונים בשנה, הוא עשה שבעה טאצ'טונים ליריבה. כאילו פיק סיקס זה כמו גול עצמי, מה זה גול עצמי? אבל גול עצמי רע. זה גול עצמי שכאילו חלוץ, אז הוא באמת היה כאילו מלך השערים ומלך הגולים העצמיים. תחשוב מה זה 30 אינטרספצ'ן זה היום ניר אמר, אמרתם מסירה והכל המסירה הסתדרגה יש לי פה פחות ברור שיש את הריברסי והכל אבל אתה יודע בריידי שמונה, זה שניים כל משחק, מה עומס חמש, שניים כל משחק, כן, הוא שלושים, תגיד על בריס למשל שבזמנו, או לפני השלוש שנים האחרונות היה באמת איזה מין גאנר כזה שהיה משיג הרבה יותר יארדים אבל במחיר של בעונה מדויקת הוא היה מסיים עם 12 13 אינטרספצ'ן, עכשיו הבן אדם קודם כל זה גם יש לו, הוא הולך ומתמכר לתומאס, זאת אומרת הם, הם לבד בעולם. כן. זאת אומרת, מה, מה, לא. מה שמדהים עם בריז זה שהמספר ארבע... מסירות שלו הולך ויורד. ארבע אינטרספציות. אחוזי ארבע. השלמות. ואירון רוג'רס כמה, או יהיו לו עונות של, של, של שתיים, שלוש, שלושה. ההשלמות שלו לתומאס הולכות ועולות. ארבעים אחוז מהמסירות של בריז העונה זה לתומאס. כן. זאת אומרת, אתה מבין שהיום קבוצות אומרות, אוקיי, יש משהו בטוח, תלך עליו, אנחנו רוצות את הכדור. זאת אומרת, אל תאבד את הכדור עכשיו ג'יימס ווינסון הוא מגיע ל-5,100 יארד, אבל ברור לך מה המחיר. ואם זה המחיר... וגם היו לו רסיברים טובים. שניהם. וגם המחליפים שלהם היו. אז רגע. איפה הייתי? היית בבחירות של ה... לא, לא, אז הייתי, אז סבבה, טמפה סיטי, אטלנטה אין יותר מדי דעתי. אלה עיר לא, אני אומר, אני עולה למעלה. ואז הגענו לקארבויז, אז לקארבויז הרבה חפרנו, אבל רק טל יש לך מאמן מועדף? לו וכאשר ביום חמישי אתה לא מגלה שהוא נשאר? ג'וש זהו, כולם אומרים את השם הזה, אני לא יודע. אתה יודע מה, בדברים שלא אהבנו, אני חושב שזה הדיכאון הגדול של האוהד הניטרלי מהפלייאוף הזה. זאת הקבוצה שחסרה. כן. כי פילי הגיעה לגחון, סיאטה גם נכון, פצועה, נכון, אבל סיאטה לפחות yeah. מעניינת. דאלאס באמת מעניינת, אתה רוצה ב לראות ב את דאלאס בפלייאוף. בואו רק רוצה... נסביר משהו על גודל האכזבה. יש לך קווטרבק שם עשר ארבעת אלפים יארדים עם דייק פרסקוט, פרסקוט בעונה מצוינת, 26 טאצ'דונים, 11 אינטרספצ'אנס. זיק אליוט. כאילו בעונה טיפה פחות טובה משלו, עדיין מעל 1,300 יארד על הקרקע. שני ריסיברים של 1,000 יארד. ג'ייסון וויטן שחזר עדיין נתן משהו. צמיחה okay. אה, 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 כזאת של ביטחון yeah. בדאונים השלישים. הגנה סבירה. יש הגנה. הם, זה, זה הבזבוז הכי גדול של הכישרון, בתקופה כנראה של גארט, שכל העשור הזה הוא בזבז אנשים כמו דה מרקוס וויר אה, וג'ייסון וויטן. ובוא נגיד טוני רומו, טוני רומו, אוקיי, הוא עוד לפני גרת, נגיד היו לו את הרגעים, הייתי מרקוס מה הייתי עושה איתו במדן? היה לו את הרגעים העצובים לרומו, אבל עדיין גם את הקריירה שלו, קו התקפה עם שלושה פרובולים, קו התקפה מעולה, שכל הכבוד אגב לפרונט אופיס של דאלה, שכן באיזשהו שלב התחיל לבנות נכון ואחרת את הקבוצה הזו, דרך קו ההתקפה הזה. ו... ולמה <קוס> זה כזה בזבוז גדול אתה צריך לדעת לנצל את העונה השתיים האחרונות של הקווטרבק ב בחוזה הרוקי נכון. שלו מתחיל וזה, לעלות זה, תסף, משלם זהו זהו זה היה העונת הרוקי האחרונה של דאק נכון ראסל ווילסון אגב הם עלו לסופרבול לקחו סופרבול אז ככה אתה יכול שיהיה לך כוכבים וכישרון בכל העמדות. עם קוטרבק מצוין, לנצל חוזה רוקי, כמו בוסה עכשיו בסן פרנסיסקו, אז זהו, זרקו את כל זה, אז האכזבה פה היא, היא מטורפת. והראמס, שמע, שון מקווי עם כל, ה... כל מה שאמרו עליו, בעצם בא לעונה, שאתה עד עכשיו לא מצליח להבין מה הלך שם עם טוד גרלי, למה נתנו לו את החוזה הזה מצד אחד, מצד שני... מהסופרבול. כן, מהסופרבול עוד. כל הזמן, יש פציעה, אין פציעה, למה הוא לא משחק יותר, למה הוא לא טוחן יותר ה... בקרקע? ועד עכשיו לא מבינים את זה. זאת אומרת, גם חוזה ענק, בואו בוא רק נגיד את זה, גרלי וזיקי אליות עכשיו, הם running backs, שמקבלים את החוזים הפסיכיים. Mm -hmm. אה, גרלי, העונה, העונה תשעה מיליון, אני חושב שבעונה הבאה כבר שבעה עשר מיליון. שלושת ה בקס של סן פרנסיסקו, <laughs> וזה מה שהאנליטיקס אומרים שצריך לעשות, לבנות את זה by committee, את, את התפקיד הזה של ה-running שניים מהם UNDRAFTED, דרפטד, אחד הוא סיבוב שלישי נדמה לי, ושלושתם ביחד עשו השנה שישה מיליון דולר. כן. ביחד. אגב, זה... והם עשו יותר מאלפיים יארדים על הקרקע. השלישייה הזאתי, קולמן, ברידה. ו... זה, פשוט, זה פשוט עמדה כל כך פציעה, שכבר רוב הפרצ'ייז הבינו שלא שווה לתת מלא כסף לעמדה הזאת, זה מב... בן אדם אחד. נכון, כן, אבל ו... יש גם מגמה הפוכה, אם אתה יכול להסתכל על זה, כי למשל, הרי אמרו שניהם שבחרו אתה... את uh, ברקלי במקום השני זה היה, אמרו כן, כן. כאילו מי זה הבן אדם שבוחר, כי יש לך את הדוגמה של ריצ'רדסון שבחרו אותו אז בקליבלנד, נכון? נכון. מו, ראשון. מו, כאילו, זה... לא, לא ראשון. שני הוא היה? אה, רביעי אני חושב. כן, רביעי. מי בוחר שחקן, עם כל כבוד לברקלי והיה בפן סטייט, היה מעולה, מי זה בוחר זה? עכשיו אתה רואה שיש פה בכל זאת, גם אליוט נבחר רביעי, נכון? איפה הוא הגיע אליוט? מאווייל סטייט. מאווייל סטייט, נכון? ואתה רואה שיש אנשים שבכל זאת מחזירים לעמדה הזאת את העניין שיש ערך ל... זאת אומרת, יש מומחיות ששווה יותר מהחינם. זאת אומרת, אתה לא יכול סתם להביא זוג רגליים מסיבוב שישי, והוא בהכרח ייתן את התפוקה שייתן לי מישהו שאני מחליט שהוא סופרסט נכון מה שכן שבריצה המנעה, המנע, המרווח בין המצטיין לפחות טוב הוא... והפציעות. לא, הוא יותר קטן כי נניח הרץ הטוב ייתן לך חמש יארד äh, נכון. לנסיעה והפחות טוב ייתן ארבע נקודה שתיים אז yeah. ההבדלים הם מזערים. אבל אני חושב שכן אי אפשר להסיק מה, מהחלוקה שנעשית בסן פרנסיסקו בתמחור שלהם בהכרח שזה הכיוון הנכון. כי ברקלי למשל, ואליוט בדרכם, מציגים גם מגישה אחרת. כן, אבל זה לי, לדעתי, משהו טופ-טופ-טופ. ברור שברגע שאתה בוחר מישהו גבוה ונופל איתו, אז ההפסד הוא יותר גדול. אז גם דריק הנרי, למשל, עוד פעם, הוא אחד שכן, הוא נבחר סיבוב שני, והוא... אבל הוא בא מבית ספר של רצים, והם אינגרם בא משם, אדיר. אז אני לא אומר שצריך ללכת לקיצוניות הזאת, אבל גודל האכזבה פה, בריאמס ובקארבויז, גם מתבטא בחוזים האלה שאתה מסתכל קדימה והקאבויז יצטרכו לשלם לדאק פרסקוט או שהם יעשו לו את הפרנצ'ייסטאג או שכן יסגרו את חוזה, זה תוקע ו את התקרה לארבע שנים. ועוד שני. דבר אחרון לגבי הרמז והכל צריך לזכור שכל עונה מתחלפות מינימום ארבע נכון קבוצות בפלייאופ זאת אומרת כן. הליגה בנויה ככה נכון. זה לרוב יקרה זה כאילו. בגלל כן, זה, זה גם אני יש אומר, את גם כשמסתכלים על המאכזבים אז אתה לא רואה נגיד שאת הרמז עכשיו הורגים או קוטלים יותר מדי, כי כאילו בסדר עולה פחות טובה יש שם בלאגן שוב, ו... קבוצות ממנות כל בן אדם ששתה איתו קפה נכון זה שנה שעברה בסדר אז לא, עכשיו לא, אולי זה היה כאילו קצת הוא נחשב עכשיו בתור כן. מספיק שיש לך אותו. יש לו אותך בוואטסאפ כמה, כאילו, ביבי כן, בוא יש לך בוא, קדימות, בוא. אתה תיכנס קודם. אבל עכשיו הם תקועים גם עתידית, האם גוף הוא פרנד של הסיפור, אני עם אני המאה ש... ומיל... גוף וגרלי, זה, זה של היה, גוף וגרלי, עם כל הסימני שלה, לפחות זיק אליוט באמת אה, עדיין אה, מכונה, והוא עדיין ראנינג בק של שלושת הדברים, גם אה, חוסם, גם תופס, גם רץ, לא יודע. גם הגוף שלו נראה, בלי ללכס אותך טלפז שהוא בוא פח... נגיד, יותר קשה לקפצות, הם כולם גדולים. בסדר. אוקיי, okay, אז בסדר, כן. גם הכישלון הגדול של העונה, אני חושב שזה, כאילו זה הקרבויז, זה אצלי okay. וגם אצלך בטח, אנחנו פשוט צריכים טיפה, בוא, בוא נתקדם לדברים טובים. קליבלנד גם קצת? קליבלנד מאוד, כן, אבל אבל... אני חושב שבגלל העניין של, של פרדי קיצ'נס, הרבה אנשים כאילו היו על הברקס, עכשיו אני חשבתי שהם יהיו הרבה יותר טובים. הכישלון של קליבלנד הוא לא רק בגלל שלכשעצמה הקבוצה, אלא גם הפקטור של ה... אומר, אוקיי, אולי עכשיו זה יצליח יש משהו מאוד... טרגי בקבוצה הזאת, ועכשיו הוספת עוד אספקט של כישלון, זה לא קבוצה שמנצמת העונה ב 14 בלי כישרון, אתה אומר בואנה אלה העלובים האלה. פה היה גם לנדרי וגם <תקשיב> אודל אוד וגם האנט. צ'אב. <תקשיב> וגם צ'אב, בעיקר כן. צ'אב וגם בייקר מפיל שבכל זאת עשה מלא פרסומות לפני שנה. זה מדהים שהוא עשה את כל הפרסומות האלה כבר אז ועכשיו מעניין אותי נגיד הוא. ובעצם הוא מתחיל לראות. מעניין מה יקרה עם עכשיו החברות האלה, פרוגרסיב כל אלה, כאילו בטוח שזה עכשיו יושב להם קצת. אבל אתה חוזר לקליבלנד ואתה חוזר שוב לקלצ'ר של ארגון ואני מבין ש... עכשיו הם, לא יודע, אבל מי יביא מאמן? זאת הבעיה. הבעלים. ממה שאני מבין, פיטר את, את פרדי מבלי שה-GM יודע, אוקיי? <laughs> okay, שזה מזכיר לי כל מיני סיפורים. זה uh, דווקא אנחנו מבינים. אם אנחנו מבינים בדיוק. אם אתה רוצה, אנחנו אוהבים לדבר על זה, אז <laughs> זה בשעה הבאה. <laughs> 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 אז אוקיי, אז, okay, אז אם הם יודעים שגם הוא הולך, אז בסדר. אז תמיד זה חוזר לנושא הזה, מסמכות המקצועית הראשית. עכשיו, אם הבעלים, לפחות ג'רי ג'ונס, הדבר היחידי שאני מכבד אותו, זה שבאיזשהו שלב הוא בא ואמר, אני הג'י.אם. אוקיי, אתה, בסדר. שם את זה רשמי. כן, רשמי, אז אני הג'י. כמו הג ניסנוב. ואז יש לו את הבן שלו, וזהו, ושניהם, אוקיי, בסדר. ואתה יודע מה, אפילו בחלק מבניית הקבוצה, הם עשו דברים לא רעים. אורייט. Right. לפני הווילד קארד, יש ארבע קבוצות, שלא היו, uh, שקיבלו ביי. Uh, אז רק בוא נראה על מי לא דיברנו, ועוד דבר אחד, לפחות מבחינתי, על כל ק אז ניו יגנה לדעתי דיברנו מספיק אמת יש לנו מה שאתם רוצים. לא נתחיל עם מי שבבית בואו נדבר על אהה סליחה. כן זה סיטי. שמתי את הבטאות ראשון באר שבעה אחרת אז כן זה סיטי. אם צריך לבחור משהו שפחות מעניין אותי לקראת המשחק זה ההגנה שלהם. אני כאחד שכבר משכן את עצמי שנתיים על מהומס. הוא טיפה טיפה ירד בנתונים גם בשבועות האחרונים ביחס כאילו, ביחס לבריא וברור שבכללי. אדם שקיבל 100 במבחן, מבחן הבא כנראה שהוא יראה. לא, אבל הוא גם הפסיד שלושה, שניים וחצי משחקים וכל זה, ושוב, הוא לדעתי 26-5, משהו כזה. אני פחות דואג לו כל עוד הוא יהיה בריא, אני פה וזה בגלל זה התבלבלתי עם ניו אינגלנד. הנה, משחקים האחרונים של קטזו סיטי בהגנה. 17, 9, 16, 3, 3, 21. 3, 21 היה כזה, זה צ'ארלזר, סברתי לך, זה הכל יכול לקרות. הרי זה מה שהיה חסר להם, גם אצל N.D. ריד זה תמיד כזה הקטע עליו של הוא טוב, הוא יצירתי, הוא הכל, אבל בעגלה הקבוצות שלו חוטפות איזה 40 מטע המשחק שנה שעברה, זוכר שהיינו בווילס? בגלאזגו, כן. היה נגד הרמס שראינו ביחד? כן, 92, 83. משהו כזה, שזה משחק שאני לפחות ראיתי אותו, ואמרתי הנה הפרובוקציה שלי. שתי הקבוצות לא מגיעות לסופרבול, ברור שצדקתי רק באחת, אבל אני חושב שזה כן אומר משהו. אני, שוב, הדרך שלהם תהיה כנראה בבולטימור, והם יהיו אנדרדוג במשחק הזה, אבל אני חושב שאם ההגנה תהיה טובה, אפילו לא ככה, טובה, אז הם ההימור של הסופרבול. אז בוא נעשה שכל אחד אומר משהו קצר על הקבוצות, כדי שגם נתקדם. קנזס סיטי מבחינתי... ניו אינגלנד, אל תדבר על בולטימור עדיין, תדבר על מה שעוד יהיה להם קודם. כן. השדים שיש כן. לאנדי ריד בקלוק מנג'מנט של... של משחק צמוד בפלי אוף, זה הסיפור בעיניי. סופר מעניין, זה יתחיל כנראה עם ניו אינגלנד, בהנחה שהם יעברו את טנסי, שוב, שזה לא יהיה קל, כן. אבל גם מול טנסי, אנדי ריד בדקות האחרונות. אני חושב שמה שלא יקרה, אנחנו כבר לא נראה קבוצה שמתבזבזת, עם התקפה כל כך מוכשרת, על זה שאין לה הגנה. אני חושב שמה שהם עשו השנה, עם ספגנולו ועם טיירן uh, מתיו שנותן עונה מצוינת, זאת אומרת, לפחות אתה מרגיש שנותנים לבן אדם את הצ'אנס ההוגן להתחרות, מה שלא היה למאומס uh, בשנה שעברה. בולטימור. אז... רק עוד משהו קטן, כן. ניו, ניו אינגלנד, הם שיחקו פעמיים שנה שעברה, הם שמו, הוא שם 31 נקודות בכל אחת מהמחציות נגד ניו אינגלנד, והפסיד את המשחק. <laughs> זאת אומרת, <laughs> איזה, עד כמה עמוק צריך להיות הבור. שהסולם הכי גבוה בעולם לא מספיק כדי לחלץ אותך. בולטימור. אז למר, מה שמדהים בו באמת, עזוב ש-126 יארד, שזה מקום שישי בין ארצים, שיש חמישה ראנינג בקס לפניו והוא קורטרבט. 176 נסיונות שזה המון. מה שמדהים בעיניי, זה 36 טאצ'דונים במסירה. שעל אמר ג'קסון, בשנה שעברה אפילו שהוא רק נכנס, אמרנו, בואנה זה יהיה כזה איזה ניסוי הזוי כזה. הוא לא מוסר כמו פלקו. זהו, הוא זה ניסוי. מה זה? הוא לא כמו פלקו. הוא לא מוסר כמו פלקו. אמרו שהוא צריך להיות רסיבר. שנה שעברה. הפרשן של מאן דה-נאייט אמר שהוא צריך להיות רסיבר. רסיבר. מי זה? ג'ייסון ויטן? לא, השלישי שהתקדם לשנים מאז. איך קוראים לו? בומר. לא, איך קוראים לו? בוגר. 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 איזה שם שהמציאו בפביליג. בקיצור, אז 36 שזה מדהים, כך אבל אתה יודע לבדוק. MVP. בדיוק, זה, זה. זהו, גם עשיתי, אמרתי בהתחלה לעשות דיון MVP. <אנוש> לא, אין אין, עכשיו, אין, אין שום דיון. אז, אז הדבר האחד שטלפז אמר, מה שאני אוהב, מה שיפה הרבה בעיניי, זה שהם לקחו משהו, אגב, מאמנים טובים, מצליחים, בא לנו משהו שאנחנו לא יודעים איך לאכול אותו, משהו חדשני כזה, בחרנו אותו בדראפט כבר, אנחנו משנים הכל עכשיו. הקבוצה השתנתה לחלוטין. אמנם <אנש> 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 בעונה שעברה זה התחיל, ואז ראינו איזה קשה זה, אבל לקחו קיץ, ושם זה קיץ, כן? זה חודשים שאני ממש, ממש מאמין. שרטטו תרגילים, עשו הכל, דראפט, אה, פרי אייצ'נס, הכל כדי להתאים לדבר הזה, וזה יפה מאוד. זה, היה זה הדבר הקצר שלי <קבוצה> על בוטימו. קבוצה עם, אה, באמת שאתה אומר, נבנתה בשביל לתת את הריצה של ג'קסון היא לא ריצה קונבנציונלית, אבל לצד זה יש את הדברים המאוד קונבנציונליים של משחק ריצה. טייט אנדים חזקים שחוסמים, פולבק מצוין, הביאו את אינגרמי שהיה בניו אורלינס. זאת אומרת כל המעטפת כמו שאמרת בנויה כדי להבליט גם את הייחודיות של ג'קסון הרי יש לך כל כך הרבה דברים שאתה יכול לחשוש מהם אתה אף פעם לא יודע מה יכול להגיע. ואני קראתי לזה בזמנו שכאילו ההגנה מולו משחקת מול שני דברים כל הזמן. משחקת מול מה שהיא חושבת שנראה לה בטוח שקורה ואז מול מה שתוך כדי תנועה היא מגלה שקורה משהו אחר. ולך תגיב לזה בזמן אמת עכשיו תמיד הפחד היה על ג'קסון זה ש... אמרו הרי הד... הסוף שלו כבר כתוב לו, כתוב מעליו, זאת אומרת הוא ייפצע, מציע. הוא חייב להיפצע. עכשיו, מצד אחד אומר כולם נפצעים בסופו של דבר, ואם הוא בסוף ייפצע זה לא אומר שכרגע לא צריך לשחק בצורה הזאת, כי אם אתה הצלחת להגיע למצב שבן אדם גם מוסר כמו שהוא מוסר וגם רץ 1200 יארד, אז כאילו, זו האמת. זאת אומרת, לא מש... יכול להיות שלאמת שה... יהיה לה מחיר, אבל זו האמת. היסטוריה בפוטבול מראה שאחרי עונות כאלה הוא לא י ירוץ כל כך הרבה בעתיד. זה מה שההיסטוריה מראה ממייקל ויק ל-RG3, שהם שחק עכשיו, זה קטע שהוא הבקאפ שלו, אבל בעצם רץ רק עונר. אפילו ווילסון ואפילו דשון וואטסון. נכון, כולם מורידים את כמות הריצות. יהיה מאוד מעניין לראות מה יקרה איתו, אבל כרגע הם יכולים ליהנות מזה, זה בדיוק מה שתיארנו קודם, קוורטרבק צעיר, אז על חוזה הרוקי שלו, והם עשו אליינמנט. וזה שוב, אני חוזר לדוגמאות מהעולם העסקי. ככה חברה צריכה לפעול, כשהיא יודעת מה המוצר שלה, ואז הכל, השיווק, המכירות, הכל סביב הדבר הזה והמסר הזה שאתה מייצר. ואם המסר שלהם פה זה ה... ה... למר ג'קסון, אז ההגנה צריכה להתאים לזה. ההגנה יודעת שהם ירוצו הרבה, אז אם צריכה לשחק פחות. אגב, גם אז דאלאס הצדיקו את זה שהם בחרו את זיק אליוט במקום הרביעי, הם אמרו זה כאילו הבאנו. דיפנסיב ליינמן כי זיק יחזיק את הכדור כל כך הרבה אז הגנה תהיה פחות על המגרש. אין, הפוטבול הוא המשחק הטוב בעולם בגלל הדבר הזה, בגלל שהכל קשור להכל. ממש חוץ מאולי הספיישל טים זה הדבר. ואף פעם לא יגמרו המהלכים. אוקיי. אף פעם לא יגמרו הדברים שלא ראיתם. אתה מבין מה אני אומר? שזה יותר מענפים אחרים, זה באמת ככה. זאת אומרת, אז פה אתה רואה ארגון שלם שהתיישר. סביב הסיפור הזה, כמו שצריך, כמו בספר, וברגע שדיברנו עכשיו על בולטימור, לא משנה מה נגיד, אנחנו לא מדברים מספיק על הדבר הזה. ו... לא, שוב, מה שעשיתי זה, אני יודע שעל הקבוצות האלה אנחנו בוודאות, כן, בוודאות כאילו נחזור אליהם. אז 49' זה... הפחד שלי מהם לגביהם זה שנגיד הייתה את העונה, העונה הראשונה של הרמס התלהבנו התלהבנו מחזור לדעתי זה אטלנטה בפלי אוף ועפו היה גם עונה ראשונה של דנבר של פייתון בדנבר לדעתי שהיו ממש עכשיו טובים ואז בולטימור דעתי העיפו אותם מקווה שאני לא טועה אז זה העונה הזאת שהפורטיניין אז אתה אומר וואלה מדהימים השאלה. מה אה, גורם לנו להאמין שעכשיו נגיד אם זה סיאטל שוב שהם יבואו וכשזה יהיה חשוב לא יורידו אותם. עכשיו מה שאני מאוד מאוד אוהב בפורטינליינר זה שאני מודה שאני לא ידעתי איך לאכול אותם בכלל בתחילת העונה. אמרתי טוב יש להם הגנת ברזל וחטפו 7 מהרמס ניצחות וושינגטון 9-0 שלוש עצרות קליבלנד שאז עוד חשבנו שמוכשרים על שלוש. וושינגטון זה היה משחק בלי דשא. אז זהו היה נכון רק, היה משחק מדבול אני ככה. הייתי בשרלוט ראיתי עם אחי היקר שטלפז מכיר גם. והיה 51-13 כאילו ראינו ק ובאנו התלהבנו וזה ואחרי עשר דקות הפאב כמעט התרוקן כן. מהאווירה. חמישי וחד שלוש עשרה על קרוליינה שיש לה... בסדר, אחרי זה מה שנייה עם קרוליינה ראינו, אבל משם... ואז הם גם מנצחים, הראו שהם מנצחים בצמוד, מנצחים בהרבה, מנצחים בהגנה, מנצחים בהתקפה, ניו אורלינד משחק השנה וגם שם הם ניצחו, ובואו נראה עכשיו. כאילו איך זה לא קורה מה שאמרתי בהתחלה. אז אני אגיד פה שני אנשים שאני אציין, אחד קייל שנהן, שעשה עבודה מדהימה. מעצבן זה מצליח. שקרירות אותו, ואתה רואה את הכריזמה, וגם את האינוביישן הזה שדיברנו עליו בהתחלה, בריצות. הרבה יותר טוב מאבא. כן, הרבה יותר טוב. עם יוס צ'ק, הפולבק שלפעמים מתחיל את הריצה ופתאום הוא עושה פיצ' אאוט כמו אופשן כמו בטואץ' עכשיו של סמיואל מול סיאטל. מול סיאטל, והוא עשה את זה גם שבוע קודם. אבל השם הכי מעניין אותי שם זה ג'ורג' קיטל. מה זה? זה... מהלך השנה הזה שלו. מהלך השנה, הרגע הזה שהוא לקח איתו את כל ההגנה שחש של שחש ניו אורלינס, של אורלינס, כן. כן, וגם יש הרי תמיד מראים את ה... תחפש ביוטיובים, בטוויטר, את קיטל עושה חסימה. כן, הוא החוסם הכי טוב. אז הוא חוסם, הוא לוקח אנשים. חמישה עשר יארד ואז חוגג מבסוט המהלך בכלל עשרה יארד בצד השני okay. הוא פשוט לוקח מישהו סוחב אותו חמישה 15 יארד. הבן אדם הזה והיה היה שוט עליו ב, בדרייב האחרון של סיאטל וראו אותו כזה עומד אה, סליחה יושב עם הראש למטה. כאילו אם אני מאמן אני מכניס אותו עכשיו להגנה <laughs> את, את ג'ורג' קיטל זה היה, כמה שהוא ווינר וטוב אה, וזהו היה מעניין מאוד לראות אותו. אני חושב <laughs> אמרת <Rolling> כמה הם טובים, ה nfc זה שכונה קשה. זאת אומרת, אתה יכול למות שם בכל רגע. ה-NFC west זה... אבל מה שיאמר... לא, עזוב את ה-west, עכשיו כבר הגעת מניו הורלינס וגרין ביי וסיאטל, ואפילו אומרת, הכל בגדר האפשר, הם יכולים להפסיד לכל אחת, הם בטוח יכולים לנצח כל אחת. מה שכן עוזר להם לדעתי בשכונה הזאת, לשרוד את השכונה הזאת, זה, אמרנו על קשנר, יש להם חוכמה, יש להם איזשהו מין גיוון, או ורסטיליות שאין לה אחרות. אני חושב שגרינביי למשל עוד ניגע בה, אבל איבדה המון מהרוג'רסיות הקלאסית <tale> שלה, במחיר היותר משחק ריצה והגנה שהשתפרה. לסן פרנסיסקו יש מוסר שהיו לו תקופות פחות טובות העונה, אבל יש לו את, ה... את היכולות להיות קווטרבק אליט, נקרא לזה ככה, תשע מתשע התחיל את המשחק מול סיאטל, זאת אומרת אפשר לבנות עליו, יש לה ריצה. יש לה הגנה, כמו שאמרת, זאת אומרת, היא נראית לי כקבוצה הכי שלמה או הכי... שיכולה, שיכולה, שיכולה לעמוד בפציעות בדיוק גם. בדיוק, בכל דרך שהיא במשחק. ותשמע, אני חושב שהם ניצלו פה באמת מטרגדיה, כי ה... אני חושב שהם לא היו מאבדים את הכדור, לא הייתה בכלל, לסיאטה לא הייתה הזדמנות, אם לא הפנלטי המטופש הזה, שבן אדם תחשוב, קבוצת פוטבול משקיעה, שו... 16 משחקים, מגיע בן אדם, מפיל מישהו שתי שניות אחרי שהמהלך הסתיים. שלא שמע, בסייעתה לא שומעים. זהו, אבל הדיבור היה שהוא בכלל לא אשם. לא הוא, לא הוא לא שמע, הוא לא שמע שנגמר המהלך. אז הוא המשיך לעשות חסימה. Okay, אז אני אקח את זה ממנו, okay, ואני אומר לא, סתם על המקרה. לא, לא זה מחזק לא אותו. אתה לא מאשים, את זה מחזק את מה שאתה אומר. את המקריות של הדבר. קודם כל אתה יכול להאשים אותו. הרי תחשוב איזה סווינג מטורף זה בעוד חצי אינץ' או חצי יארד, שהיה שם בשביל שהוליסטר ייכנס לזה. זה סווינג מקום Okay. מתי שהוא הייתה יוצאת מהבית okay. סן פרנסיסקו, העצירה הזאת של גרינלו, הפכה שלושה משחקי חוץ לשני משחקי בית. אין דברים כאלה. אלא אם כן, תודה, מנסות הייתה עולה. וזה בדיוק מהבית. המהלך שהשלמתי אותך, שאמרתי שכל פעם את סי, אתה תראה דברים חדשים. תחשוב, סן פרנסיסקו גם ניצחה את המשחק הזה. זאת אומרת, היא נתנה את כל מה שיש לה, כי עוד חצי יארד לא היה מספיק. וזה גם נראה לי הכי סימבולי שסן פרנסיסקו, את הניצחון שנתן לה את המקום הראשון בNFC, זה באיזה סט של רוקי בקבוצה שהיא בוא נגיד אפילו ההגנה שלה בעיקר הבשילה הרבה יותר מהר אולי מה שהיית יכול להעריך מראש כי הרי yeah. זה, יש שם שחקנים ש... ותודה אה, לא היו אמורים להיות עכשיו תודה אה... לבזבוז לדילי אוף גייב של סיאדה שעד עכשיו אני לא מצליח לא להבין אותו אגב איך שזה איך שהם עשו הם את, לא את, המהלך, הם, הם את המהלך התחלתי להסתכל על השעון ומה שהסתכלתי על הדבר הזה וראיתי זה את, זה. את זה קורה וגם השדרים לא עלו על זה מייקלס וכי זה היה נראה הזוי. זה אפילו לא ו בא, והם בא הרי בזבזו סתם טיימאוט קודם שם, ב... נכון. קל להגיד סתם, אבל לפני אחד המהלכים החשובים, אבל הם לא היו חייבים לשרוף אותו. כן. עוד שנייה אני אתן לך את הדברים האלה על סיאטל. סיינס, מה? אז אני עדיין, אם אתה עכשיו מבקש ממני להמר על קבוצה לסופרבול, אני הולך עם הסיינס, בגלל, ה... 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 כאילו זה לקראת הסוף של בריס, בר... אמנם אנחנו אומרים את זה איזה חמש שנים, כן. אבל... <עוד, עוד 12 שנה הוא <laughs> גומר. ועם <laughs> פייתון, ובכל זאת קמר אירע סימני חיים בשבועות כן. האחרונים. יש הגנה, יש את קוקה טייד אנד וכמובן תומאס. יש להם uh, הרבה מאוד. ומקום uh, שני. אבל, אבל, אבל באמת הדרך שלהם לא תהיה קלה, לא כי לא תהיה הם קלה. יצטרכו קלה. לעבור בגרינביי ואולי אחרי זה כנראה בסן פרנסיסקו. אז uh, אני חושב ש... החוזקה של ניו אורלינס, זאת אומרת שהכדור אצלה זה הדבר הכי בטוח, זאת אומרת הסיכוי שאתה תאבד אותו הוא הכי קטן. וכל עוד אתה משאיר את דרו בריס, זאת אומרת כל הדרו בריס לא יצא מהמגרש בעיבוד כדור? סיכוי סביר שבסוף זה יצא במשהו טוב. אז euh, המפתח הוא פחות אולי הגנה של ניו אורלינס או משחק הריצה, איך אתה מצליח לפרק את השותפות הזאת בין בריס לתומאס. תומאס, אתה יודע, לשבור בור סי של תפיסות בעונה. בשנה שהיא באופן כללי זה בניגוד, לה, נקרא כן. לזה, לנרטיב השנתי, ובטח ברמה של... שב... בוא נחשוב איך מייקל תומאס שבר את השיא. עם ברידג' ווטר כקווטרבק, חמישה וחצי משחקים. במחצית הראשונה של ברידג' ווטר אה, בסיאטל, לדעתי הוא מסר לכיבוש שלו כן. איזה פעם אחת. בשני המשחקים הראשונים שלו הוא מסר לו 16 פעמים, מתחת לממוצע שהוא רגיל אליו, ומתוך כל זה תומאס הצליח להגיע למצב בשמונה פסקים האחרונים בריסה אני חושב שהוא מסר לו, יש לו 83 תפיסות בשמונה פסקים האחרונים, קצב כאילו, זה קילו... עונה מעולה, 83 תפיסות זה עונה כן, מעולה, לשע... בדיוק, הרי הוא, מקדים את, את המקום השני באיזה 40 תפיסות, כן, כן. כי יש משהו בכל. אחר, אגב עוד אלי, ההחלטה עם... גם של ניורנס עשתה בקיץ, לתת לו את החוזה הזה, הרי אף אחד לא נתן 20 מיליון דולר לתופס עד שניורנס נתנה את זה למ... למייקל תומאס. הם העריכו גם לקמרון ג'ורדן את החוזה, עכשיו הקמר הזה הבא בתור, נכון? הוא צריך לקבל... אמרו רגע, אם אתה נותן לו עשרים מיליון, ואתה נותן לג'ורדן הרבה כסף, אז מתישהו אתה... למישהו לא יישאר. ומה שבעצם נורנס באה ואמרה זה, אוקיי, אז שלא יישאר למישהו אחר, אבל תומאס הוא מספיק מיוחד ובעל ערך. שאני יכול לתמחר אותו כמו שהייתי מתמחר טאקל שמאלי, או כמו שהייתי מתמחר קוואטרבק. כי זה לא רק התפיסות, זה האתיקת עבודה. פה הם משלמים לו על משהו שהוא מעבר. נראה גם אופי טוב, זאת אומרת לא עושה בלאגנים. לא, אגב בריסיברים תמיד אנחנו שואלים את השאלה. אני אומר גם, בקיץ הוא לא היה בל. זאת אומרת, הוא לא היה אומר, תראה אותי, תן לי, אז אני לא בא. לא לא, זה משהו אחר ושכחנו וד... את גרינביי הוא קיבל את 100 מיליון דילגתי לוויילד קארד אז רק נגיד על גרינביי את המשפט על תל שהשאלה הייתה האם ישחררו האם רוג'ר יצליח לשחרר את עצמו או מעט לפלור שוב היה 17 שלוש מינוס מול וואו. דיטרויד זה היה חשוב להם ואז כמו שהייתי בטוח שניו אינגלנד ינצחו הייתי בטוח שהם ינצחו ואז היה את הדרייב האחרון קלאסי אהרון רוג'רס. כמובן יש אהרון ג'ונס עם תפקיד מורחב העונה ועושה עבודה גדולה. אגב אותו נתתי על אודל בסיבוב הראשון, תודה. אתה חי דרך הפנטזי, אז בסדר. אגב זה הסגנון הכי טוב לחיות. אני בחיים לא הייתי בזה. אני גם לא נכנס לזה כי אני לא רוצה להיות שם. אני רוצה לפרק את המשחק לגורמים אינדיבידואליים. לא רוצה להיות שם, וזה... אתם לא תטיפו לי. זאת לא ביקורת עליך. אין שום בעיה, הכל בסדר, אתה רואה את אלפז בערוץ זהו. אגב מה שזה כן נותן לך זה נותן לך להבין לפעמים בהזיות כן, סוף סוף יש הגנה, אני חושב שגם מה ששני הסמיתים עושים, ו... אבל אני חושב שכצופה, כמישהו שהוא לא בעל מניה בגרין ביי, המחיר של ההצלחה שלהם קצת לוקח לי את ההנאה של ה... הרי אי אפשר להגיד על רוג'ר שהוא, אתה יודע, איזה מין אחד שמתחכך בסכנות, כי הוא להפך, הוא הכי בטוח בעולם, הרי תמיד אחת הביקורות שהיו כלפיו זה שאתה, הוא לא יכול לעשות את האקסטרה כי הוא... אני לא אזרוק למקום שבו אני, אתה יודע, רוצה בית להיות הכדור, שלם, נקודה שבלי כן. האינטרספצ'נים האלה, תמיד יש את הרצפים האלה, הוא לא מסר אינטרספצ'ן בבית, אתה יודע, שזה מרשים, מצד שני זה גם אומר משהו על בן אדם ברמת אובססיביות כזאת, לא יכול להיות או שזה, לשים את עצמך, זה או לא לה... משהו שקרה לו, זה גם משהו שהוא יזם שיקרה לו, לא יכול להיות שזה לא מעיד על משהו במנגנון שבהכרח מתבטא במקומות אחרים. אבל במחיר, ההצלחה של גרינבי השנה גרעה משהו מהחוויה האסתטית של רוג'רס, והיה הרבה דיבורים על זה לפני תחילת השנה של כמה להבדיל ממקארתי למשל שהיה, אמר לו פשוט אתה יודע מה אחי תעשה מה שאתה רוצה. או הפוך, רוג'רס אמר לו תקשיב אני אעשה מה שאני רוצה. בדיוק, כאילו הוא נתנו להיות מה שהוא ויכול להיות שבשביל רוג'רס לא היה טוב להיות מה שהוא. אבל בשבילי טוב שהוא יהיה מה שהוא וזה פחות אידיאלי הבא. אז דיברנו על הסיינס, רק נגיד הם נגד מינסוטה, שזה המשחק, גם לדעתי הם עברו שם בדרך האליפות ההיא אז, אבל לפני שנתיים היה את המיניאפוליס מירקל, איך כבר קראנו לזה עם ה... לא זוכר איך באמת קראו לה... נראה לי למהלך של דיקס שם, כן. נראה לי. משהו, שמע, זה פשוט מטורף היה. מרקוס וויליאם, שלא ברור כל כך מה גם גם השנה, הוא נגד הניינרס השם. כל כך עבר לו, מה זה היה הוורטיגו הזה. בליגה הלאומית, אגב, היינו מאשימים אותו. אוקיי, אז זה... חבל המש... שהוא לקח לנו את האפשרות של לראות את ניו אורלינס, שהייתה קצת יותר רלוונטית לדעתי, זה היה נגד פילדלפיה אחרי זה, נכון? כן. כן מאשר כן. מה שמינסוטה הייתה שם. כן, זה תמיד ככה, אתה מעיף בדבר כזה, זה תבור ששתעף מיד אחרי זה. אז יש מינסוטה, אז מינסוטה נגד ניו אורלינס. מישהו פה מהמר על מינסוטה? לא, מייק לא. זימר. מייק זימור מהמר, אני לא באמת, גם לא מייק זימור. סבבה, המשחק השני ב... אגב, זה יום ראשון. כן, שני המשחקים של הNFC ביום ראשון. אחרי זה אנחנו נגיע ליום שבת, כי ככה אני עשיתי הפוך. אוקיי, אז פילדלפיה נגד סיאטל. אני רוצה רגע להקריא לכם משהו על סיאטל. סיאטל, הנה, רגע, אני אעשה לכם את זה בלייב. זה ואז כבר... אוקיי, זה מה שהם עשו, אוקיי? ניצחו בנקודה, ניצחו בשתיים. הפסידו בשש, ניצחו בשבע עשרה את אריזונה, וזה היה בשבוע ארבע. עשרה, עשרה ניצחונות היה, מתחת לסקור אחד. בדיוק, זה היה הפעם היחידה שהם ניצחו, ולא בסקור אחד. הפסדים בבית. כל גם. מי שרואה, אגב, החבר קופר הוא עד סיאטל, כל מי שרואה משחקים של סיאטל, אגב, גם כצופה ניטרלי, אתה יודע, זה הולך להיות מטורף ומשוגע, וזה הקבוצה, ותמיד הייתה, ותמיד היו לה לצד הרגעי גאונות, כאילו. ומה שרסל ווילס אתה יודע את... למה זה. הם לא, הם לא מספיק טובים בשביל לנצח משחק, ככה אני רואה, מה, בשביל לנצח משחק ביותר מבפוזשן אחד אבל הם מפסידים ביותר מ... מ... אין, אין, אבל אין לא הם מפסידים ביותר לי... מ... אבל הם מגיעים פה... אני מניח שאתה מכוון את זה לקראת פילדלפיה. כן, כן, כן. קודם כל הם שבע אחת בחוץ העונה. זיווג משמיים זה סג מול פילדלפיה במצבם. זה יותר טוב לה אפילו. עכשיו, דאג פידרסון עשה עוד פעם, כל הכבוד לו ולקרסון וונס על איך שבסופו של דבר הצליחו... כן, העונה כבר הייתה גמורה. שוב בדיוויז'ן נוראי, אבל הם עדיין עשו את זה. אוקיי? ובאמת וונס מסר שם לאנשים ש... זה לא רק מהספר, שהם היו, משהו ארבעת אלפים יארד ואין לו מוסר, תופס הוא אין סלאם מול דאלאס עם שלושה רסיברים שתפסו 26 כדורים, כל השנה, עד אז. זאת אומרת איפה דשון ג'קסון ששיחק משחק וצ'ופצ'יק, איפה אגלור? ואיפה אלשון ג'פרי, ולפחות היה לו את זאק ארץ במשחק האחרון, גם לא היה לו את זאק ארץ. אז כל הכבוד לדאג פיטרס, גם לסיאטר חסרים שחקנים, נכון, אגב אמרת פנטזי אז. קרסון שלי אבל כל שלושת הרצים שלהם אבל הומר הייתה הוא... שהוא היה, הוא היה סבבה במשחק כן, הזה. כן אבל חסרים גם טייטנד שלהם חסרים נכון. להם המון שחקנים גם קו התקפה חסרים לא כמה. וואיין לכן, אה, לכן, לוק... לכן לוקט, לוקט נפצע וחזר לכן, אז אני מקווה. לא, בשב... לא ניפול מהכיסא עם איכשהו האיגלס מפתיעים אותם. אז זה אבל... האיגלס, האיגלס בפלייאוף. כן ופינדרסון הוא... הוא, כן הוא יודע על העבודה ועדיין נראה לי שסיעתל הפעם תנצח וגם אני הייתי מרגיש שאני לא אופתע אם זה יהיה ביותר משבע. כן? כן. אתה? מה אתה אומר? התקלתי אותך. אתה רוצה לך... אבל אל תרוצו עם זה לליינים, אני לא אוהב... שמע, ראסל ווילסון, הבן אדם שם 21 נקודות, ממש בכוחות עצמו. במחצית אחת מול הגנה שקיבלה 19 נקודות במשחק שלם עד המשחק הזה, והיה רחוק. אולי אפילו אמרו פס אינטרפירנס או חצי יארד מלהגיע ל-28 נקודות. זאת אומרת, אני לא הייתי חושב שיש משהו שהוא לא מסוגל לעשות, ולכן קשה להמיר נגד בן אדם כזה. אבל, סתם, לא, לא, אבל, אני אבל לא ביותר. גם אני חושב. משחק כזה של נראה לי 20-17 20 לסיאטל. כן, אני גם חשבתי שזה סיאטל, אבל בא לי לעשות פיידפר, כי שניכם אמרתם סיאטל, נחשוב על זה. בשבת, תראו מה קרה, אנשים פשוט רצו לשים את הפטריוטס בלילה, אז הם שמו את שני ה-FC באותו יום, שני ה fc באותו יום, זה משהו שלא קרה לפרות. לא הבנתי, אה, נכון, הם רצו לילה, כן, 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 כי אולי אין את הלילה שבוע אחרי זה. כן, לא, גם בסנדיי אני חושב שזה... לא, בסנדיי זה היה אין לילה, כן. אז הפטריוטס נגד טנסי, דיברנו הרבה על הפטריוטס, טנסי, אז באמת, פשוט אין לנו כיף לראות אותו. וגם דיברנו כבר על הקורטרבקים של טנסי, אני חושב שצריך רק להחמיא גם, אתה יודע, זה משחק של ורייבל מול הקבוצה שלו. מול בליצ'ק, אחד המשחקים הראשונים שראיתי הוא היה הרי שחקן הגנה של בליצ'ק, והוא תפס לטאצ'דאם לזה פעמיים אפילו. היו שמים אותו אליג'יבול. כן, כן. בין כל המאמנים האלה של בליצ'יק, שכאילו הקטע שלהם אולי בניגוד לאלה של... של... קולם באטלר שם גם. כן, גם, גם מטורף. הקטע שאומרים שהחסידים או האלה מהעץ של בליצ'יק הם לא מצליחים כאילו שהם כאילו כנראה הוא לא מלמד אותם מספיק בכוונה כאילו כדי שלא תצאו ותשתמשו בזה נגדי. אתה יכול לעשות רק את מה שאני אומר לך וכשאתה תנסה לעשות את זה לבד זה לא יצליח. אתה יודע פטרישיה ולא חסרים. אבל הוא הצליח אז הוא הצליח גם יש דיבורים לא יודע, למאמן השנה השני שלישי רביעי לא יודע מה הוא יהיה אבל יש דיבורים עליו ואפילו השפם לא גורע. נברדלס... אני חושב שהפטרצה ינצחו, וצמוד, לקח קבוצה שהייתה קשה לצפייה, כנראה טאנהיל, והפך אותה לא, אולי להכי, אה, התקפת רדזון הכי טובה בליגה, מאז שהוא הגיע, mm -hmm. והכל, ב, הרי טאנהיל, דיברנו על כמה אחוזי השלמה, אמרת 70 ומשהו כן. כזה, והכל עם הכי הרבה יארדים לניסיון מסירה, זאת אומרת, זה לא איזה מין, אני אה, אמסור אמסור לרוחב, או שחק בטוח. זה נראה כמו איזה משהו, אבל אני לא כך בטוח שזה מעיד על איזה שהן יכולות בהכרח אינהרנטיות שקיימות שם, ואפשר לבנות עליהן לאורך זמן, אלא, אתה יודע, יש תקופות כאלה שפשוט הכל הולך, ואדם נכנס לגל, וזה כבר נהיה איזה מין דמות כזאתי. ואני חושב שהבחירה המושכלת של טאנל צריך גם לדעת להיות מחליף של מי להיות. וההחלטה לבוא להיות מחליף של מריותה היא החלטה... חכמה מאוד, זאת אומרת עדיף להיות קווטרבק שני של טנסים מלהיות קווטרבק ראשון של הרבה קבוצות אחרות כי אתה גם מגיע בסטטוס של, אין לו מה להפסיד כבר, לא בסטטוס של אתה יודע הרי תמיד אומרים שהקווטרבק המחליף הוא הכי טוב כאילו אה אם הוא היה משחק אז היה קרה וקרה, והוא קיבל פה באמת את האפשרות וניצל אותה לגמרי אני חושב שזה פשוט נראה לי משהו בדיסקט בלתי אפשרי. שהם ינצו, יעיפו את ניו אינגלנד, זה נראה, זה לא היה... נתפס, לא היה... יכול לקרות. ניו אינגלנד בדרך כלל מגיבה טוב להפסדים ולקטסטרופות, והם חוו קטסטרופה, את זה הם יקחו. טקסנס בילס. שמע, זה מרגיש שזה המשחק הראשון בכל פלי אוף. טקסנס תמיד קוטים אותה. פער מאוד גדול בין המאזן של בפלו לאיכות של בפלו, לטעמי, אני חושב שיש לה הגנה מצוינת. התקפה יש לה בן אדם שמסוגל לזרוק את הכדור. מעל לנייגרה, נראה לי, לפחות או יותר. לרוץ גם. ג'וש אלן. כן. ונס מדעי, ספורטיבי, פיזיולוגי, שבשם פרנק גור. שמע, זה סיפור. שבן אדם זה כמו, זה קצת כמו מאפיונר בן 90, כן? אתה יודע, רץ אחורי בן 35. נוגד את דרך הטבע. הוא היה אמור למות כבר. מה יהיה אם? ג'יי ג'יי וואט, אגב, אמור למות. זה גם נס רפואי. אה, הוא אמור לחזור? כן, אומרים שהוא לא יחזור. כן, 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 לא, לא. חמוד ג'יי ג'יי וואט. זה גם פסיכייה, ארבעה שבועות לחזור מהפציעה הזאת שהייתה אמורה לגמור. הוא ב-24 בדצמבר. הוא יגמור על כיסא גלגלים. ב-24 בדצמבר הוא חזר להתאמן. יגמור על כיסא גלגלים. טורן פק, יש לו תמיד גם את הדברים האלה של אלוהים ישמור, מה קורה? אתה יודע איזה עוצמות יש שם בפק הזה. בדיוק, זה הבן אדם שהוא, אתה יודע, הוא כאילו, לא יודע, זה הדוגמה. אחיו הקטן. גם תותח. הוא גדול בפני עצמו, אז אתה חושב שכאילו יש גרסה כאילו גדולה יותר מ-T.J.W קראתי בספורט אילוסטריידד בימים עוד שזה היה שהייתי קורא את המגזין. אה, הוא בתור ילד היה מרים אה, צמיגים. האבא okay, היה מוציא אותו את כל המשפחה. שם בוויסקונסין. הייתה לו לא ילדות <laughs> מאוד מאוד. הופך ל... צמיגים בגיל צעיר ואחרי זה אתה רואה את כל הוידאוים שהוא עשה אתה אומר איזה איזה פסיכי. אה, אה, הטקסאנס בעיניי הפבוריטים עם, אה, עם כל זה שבאפלו נתנה עונה אחלה. באפה לא פשוט לא צפויה בין, הקשה לי לשפוט אותה. כן, ג'וש אלן הוא עדיין לא מדויק מספיק, אתה לא יודע מה אתה מקבל תמיד. ודשון, אני חושב שנח שבוע עכשיו, זה מאוד יעזור. כן, למרות שאנחנו כועסים על דשון, אתה צריך עושה לב גם בשבילי. הוא הבריז לי מראיון פשוט בתחילת העונה הזאת, ובגלל זה אמרתי, איפה היית? שהעונה יהיה לו שחור. הוא היה בארץ! לא, את האמת הוא היה חולה, אז אני לא נעים. בסדר, נו. אוקיי, אבל אני הולך לטקסס. שבשיא טיפשותך, נבייש אותך עכשיו. בעונה שעברה, אתה עם מרתה, שהוא יעשה פחות תאץ'דאונים מ... סבבה, סבבה. מ... בקאם. היה קרוב. מי זה? על מי אנחנו מדברים? לא, עשינו התערבות בתחילת העונה שעברה, לאופקינס נגד... אגב, אופקינס השנה לא... אני גם טוען שהוא תופס ביד אחת יותר טוב מ... איזה שטויות. טוב. תאמת, זה יכול לקרות. א יש להם את פולר חוזר פולר ויש להם, שבח לי השם עוד פעם, יש את השלישי. אני אחפש לך. יש את כל... סטילס. יש קאוטי, קאוטי, קאוטי. קאוטי, קאוטי. קני סטילס, קני סטילס, קני סטילס, קני סטילס, ויש גם אומה. וגם את פלס חושב. וגם את פלס הטיידן. והייד. וקאירוס הייד. לא, ודשון וואטסון. אני חושב שעוד פעם. ויש להם הגנה לא רעה. את זה שהם נחו השבוע, ג'יי ג'יי וואט יחזור, אפילו אם ישחק רק. 10 סנאפס, מה שנקרא, עדיין ההגנה תסת... קו ההתקפה יצטרך להקפיד עליו. ב-10-4 כזה, 10-13-4 נראה לי ליוסטון. זה אני לא בטוח, נראה לי דווקא שזה יהיה משחק מצוין. אני אומר משחק מצוין, יוסטון לא ככה. אולי, מה עוד? עשינו הכל? אתם רוצים כבר לתת תחזית לסופרבול או שאתם רוצים... כן, כן, יאללה. אתה רוצה? בוא נבנה את הזה, אז אני אתחיל. תתחיל, תבנה, ואני אגיד מה טעית. יוסטון ינצחו, זה אומר שהם וניו אינגלנד ינצחו, יוסטון ישחקו בבולטימור ויפסידו, ניו-אינגלנד תפסיד בקנזס סיטי. בולטימור תנצח את קנזס סיטי. אמרנו שסיאטל תנצח, סיאטל תשחק בסן פרנסיסקו, אני מאוד חושש מזה. אני אלך על גרינביי בסופרבול. וואו. אהבתי. כן. כן. רגע, אם כן. הסיינסוי זה בגרינביי, נכון? כן. כן, זה בגרינביי. זה הדבר היחיד שמפחיד אותי. אני חושב שהם לא יפסידו, הם יגיעו, הם יעברו את ניו אורלינס וסן פרנסיסקו תעבור את זה, אני חושב שהם יקבלו, יקבלו שם מספיק חזק, בשביל שיהיה מספיק ממה להשתפר. אני אלך ככה, אני חושב שפורטיניינרס יפסידו בבית באמת או לגריל בי או לסיינס, כדי לעניין יותר וגם הכל, בוא נלך על הסיינס, אחרי שתי אכזבות מטורפות, למרות שאני באמת באמת, יותר קל לי במובן מסוים לראות את המנצחים את סן פרנסיסק אתה יודע, נכון, יהיה כזה הכי קר בעולם, שיעשו את כל הדברים האלה, שיעשו... אייסבול כזה. אבל אני הולך על קאטזה סיטי. אני הולך על... זה קשה מאוד, כי קאטזה סיטי... כי קאטזה סיטי צריכים לנצח... אתה הייתי ניו אורלינס. אני הייתי ניו אורלינס אמרתי. לא, אמרתי קאטזה סיטי ניו אורלינס. כן. כי אני חושב שקאט זה גם... שלך? לא אני אומר בולטימור, בולטימור, לא אני הלכת, בולטימור, ניו אורלינס. אני איתך, אתה כאילו מגן עליך, אני אומר שאתה לא הלכת על קצצי. קונצנזוס על בולטימור, וגם תנצח? לא, אני אומר שקצצי תנצח בבולטימור. אה אוקיי. אם זאת תהיה בולטימור. למרות שזה, לא, זה הימור פחות טוב כי הם צריכים לנצח גם את ניו אינגלנד. שוב, אבל ווטסון מקבל הזדמנות לעשות איזושהי חוויה מתקנת כנראה, כי שיווקו את זה בתור, הם רצו לאייזמן אחד מול השני וג ואמרו שזה יהיה איזה משא גדול ואיך הוא נגמר המשחק לא, הזה. אני חושב שיהיה אחלה פלפז. שרוברט גריפין על המגרש ואי.ג. מקרן על המגרש כי אה, זה, אה, זה לא. כבר ניצח יותר מדי וזה הפסיד יותר מדי ואז אין סיבה להטריח את שנייה. יהיה, יהיה, הייתה עונה רגילה שנגיד מהאמצע שלה היו המון משחקים לא טובים בגלל כל מיני אינטרסים וטנקים כבר חצי מהקבוצות okay. ידעו שהם לא בעניינים. אני חושב שהפעם אנחנו מגיעים לפלייאוף okay. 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 מצוין. תודה רבה טל נבח... נקרא שוב, <עוד> נעשה שוב <עוד> את הדבר הזה, את מייח... מי ניר תודה תודה נתראה בחוד איזה עשר דקות אולי נעבור במעבר חד לממשלה וגם אם נעשה עוד אחד לפני הסופרבול, אני אדבר על ג'רי ג'ונס שיהיה לך ברור שזה יקרה. אני רוצה לעשות איתך פרק אם אנחנו עושים רק תזכיר לי ואני אביא לך את הספר. אני רוצה שנעשה פרק איתך טל פז על קבוצות הספורט של דאלאס בוא נתמרמר שעה וחצי אנחנו לא נבוא בכלל אתה תבוא על פתוח איתי יפתח לך את הדלת ואתה תדבר. זה נורא. בסדר. ובן עם הזו. שלום לאסף לבנגרט. שלום, שלום. מה העניינים? מעולה, מה איתך? קודם רק נספר. אימא שלך מכירה את אימא שלי. חברות. חברות הכי חברות. טובות. חברות. אני, אני פה מאמין בכנות. ישבנו, אני והוריי, לפני כמה שבועות במושב, שם אה, אבא שלך, בורן ורייזד. כן. ופתאום נכנסו, אחרי המון שנים שאני לא ראיתי אותם, אימא אה, שלך ואבא שלך, ובאו להיפגש עם אימא ואבא שלי. ואני גם הייתי שם, יושבים ומדברים והכול, ואז אימא שלך, שהיא אגב, כמו אימא, אימהות הן המשווקות הכי טובות בעולם. הכי טוב. סמנכל שיווק, כל אימא היא סמנכל שיווק. חלד משמעית. היא יודעת על העבודה שלי, ונראה לי גם על הפודקאסט הזה, היא אמרה, למה אתה לא עושה משהו עם אסף? ואני כזה, מה, אסף, מה? הרגע הוא עלה, הם עלו לאולימפיאדה. בייסבול, הבן שלי שחקן בייסבול, מה זאת אומרת, איפה הוא? והוא באמריקה, והוא בקולד, ואז אמרתי, בוא'נה, ואז דיברתי איתך ויצא קצת זמן, נעדפנו לעשות את זה פנים על פנים כשתגיע לארץ, זה היה ספטמבר, אוקטובר, עכשיו אנחנו בדצמבר, והנה, עכשיו זה הזמן. מה העניינים קודם כל? מעולה, חי את החיים, אתה יודע, ארצות הברית. איך בארץ? אתה זוכר את המדינה הזאת? אה, שלום, שלום. שלום, שלום. לפני שנה וחצי. לפני שנה וחצי. עזבת? אתה בקולג' איזה? בסני סוליבן, עכשיו עובר לשם, סמסטר אחד, ואז נראה איזה הצעות יהיו. שזה בייסבול סקלרשיפ, אתה על מל קצת? קצת לשלם עליו? רגע, באיזה קולג' הייתה? הייתי בסן ווקין דלתה קולג', בקליפורניה. הם מדורגים בין הכי טובים בג'וניור קולג'ים בארצות הברית, בטופ 10 כל שנה. תחרותיות מאוד גבוהה. עכשיו יש לי הצעה יותר טובה, אז אני עובר לקולג' אחר. כן, וקודם כל שמעתי גם שבקולג' שעבר קצת יש ב... היה בעיות נגיד באזור המגורים, אמא סיפרה שתדע, זה לא בטוח, אבל זה בטח, אתה יודע, זה יותר מדי דאגות של ה... שורי, בוא נתחיל בכללי יש נבחרת בייסבול לישראל יש נבחרת בייסבול חזקה במיוחד עלתה לאולימפיאדה שיש באולימפיאדה רק שש נבחרות. שש נבחרות תגיד אותי תגיד לי מתי אני טועק אני הולך איתו הרבה היום אני מזהיר אתכם ואותך אבל אין. בשביל זה אתה פה ואני פה שש נבחרות. חצי בין מקבלות מדליות חצי סיכוי יש להקבל שמע, מדליה. שמע. שמע, וזה עשה את זה המשלחת הכי גדולה בעולם, הכי גדולה אי פעם של ישראל, כי אתם מביאים 25 איש בערך, 24 לא? 24 שחקנים ועוד צוות מאמנים של באזור השבעה לפי דעתי. אז אלף, 31 אנשים למשלחת mm -hmm. בערך, פלוס אה, מאז לדעתי 68, משהו כזה, אה, לא הייתה, לא הייתה לישראל נבחרת כדור. 50, כן. 50 שנה, 68, 76, אני כבר לא זוכר. עוברים את הבצורת. המון, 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 המון שנים. אה, קודם כל, בוא רגע תסביר. אה, על טורניר, על הרגע שבו זה קרה, כי היה משחק נגד דרום אה, אפריקה, כן. שבו הייתי צריך לצער, דרום אפריקה נבחרת שבאותו טורניר הפסידה כבר איזה ארבע פעמים, זאת אומרת, זה כן היה משהו חצי טריוויאלי, אבל מתי הבנתם, יש פה אה, נבחרת לאולימפיאדה? <אם>, אני חושב שהגענו לגרמניה, לאליפות אירופה, היו צריכים להיות בחמישייה הכי טובים כדי להפיל לטורניר באיטליה, למוקדמות, לאולימפיאדה, והתחלנו לא טוב. הקבוצה שלנו הייתה הרבה מאוד שחקנים ש... לא שיחקו בשנה האחרונה, היו צריכים להיכנס חזרה למה שהם רגילים. לקח משחק 2, ובמשחק 2 הראשונים באמת לא, לא שיחקנו כמו שאנחנו יודעים, כמו שאנחנו יכולים. והיה קצת לחץ. לא לחץ של אנחנו לא נצליח לנצח, אבל קצת כאילו, אוקיי, אנחנו צריכים להגביר את ה... להתחיל להיכנס לעניינים עכשיו ומהר. משחק שלישי, כבר נכנסנו לעניינים ופירקנו כל קבוצה שהיינו צריכים. כל משחק, באנו מוכנים, ידענו שאנחנו הגענו לחמישה הכי טובים, עלינו למוקדמות לאולימפיאד, לא, לאולימפיאדה באיטליה, ופשוט ידענו מה אנחנו צריכים לעשות, עשינו את העבודה, הפסדנו במשחק הרביעי, בעצם היו חמישה משחקים, במשחק הרביעי הפסדנו, היינו חייבים לנצח את דרום אפריקה, שוב קבוצה, כמו שאמרת, הפסידה כבר ארבע משחקים, ידענו שאנחנו יכולים לנצח אותם, אבל כמו בבייסבול, תמיד כל קבוצה יכולה לנצח את השנייה, לא משנה איזה רמה, תמיד יש הפתעות. אז היינו חייבים להיות מוכנים ומפוקסים למשחק הזה, לא אכלנו סתם לבוא mm -hmm. חצי כוח לנצח אותם, הם צריכים לתת את הכל. ובאמת, ניצחנו אותם בחוק מרסי אפילו, שבע סיבובים במקום תשע. פשוט, אני הולך ללמוד פה המון דברים. כן. שמע, אה, עד כמה זה הפתיע? זאת אומרת, אותנו כן, כי לא ידענו, אתה יודע, אני אפילו, כשהייתי באמריקה, כשיצא לי לגור באמריקה, אז הייתי רואה בייסבול כל ערב כזה ברקע. עכשיו מן הסתם אני רואה הרבה פחות, אם יש רד.. רצוק וזה פתוח איכשהו אני אראה, או וורט סיריוס אני כן. אראה, גם... אה, אה, את הישראלי, זה מאוד הפתיע. כי שנה שעברה אני זוכר שפורסם, דעתי זה היה בידיעות אחרונות, שכן יהיו, אה, תהיה מין, אה, בוא נלך, אני הולך הרבה להיזהר גם היום, מן הגירה יהודית אה, לנבחרת, כן. כי בוא נגיד שבנבחרת הזאת, אולי בניגוד להנפי כדור אחרים, אה, יותר קל להיחשב כישראלי, או אם אתה, אה... אם, אם, אם אתה יהודי, אתה יכול לייצג את נבחרת... ישראל? לא, אז יש, יש שתי קבוצות, יש את uh, הקבוצה שהולכת לאליפות העולם, שזה ה-WBC, World mm -hmm. Baseball Classic, mm -hmm. שם uh, אנחנו, כל מי שיכול לקבל אזרחות, באמת יכול לשחק בנבחרת, לא חייב להיות עם uh, דרכון. כן. זה ככה בכל הקבוצות האחרות גם. תה, לא תועל ש... כן, לא טועד פה שאנחנו... אז בטורניר הזה, באליפויות אירופה והמוקדמות לאולימפיאדה ובאולימפיאדה, חייב להיות עם דרכון ישראלי באמת. אז שם היינו צריכים להביא ישראל, יהודים לעשות עלייה, לקבל דרכון, והם באמת, ישראלים לכל דבר עכשיו, דרכון ישראלי, כל מה שצריך להיות, זה הם. עכשיו, בעצם ברגע העלייה עכשיו כבר יש עד כמה ריאלי מצידנו אה, אה, מדליות, כן? אה, שמע, הקבוצות שאנחנו עומדים להתמודד מולם הן קבוצות ברמה מאוד גבוהה. בינתיים יש את יפן, כן, קוריאה. כן, יפן גם אה, יתרון הביתיות. כן, יפן, קוריאה ומקסיקו בינתיים יפילו. יש mm -hmm. עוד שתי מקומות שעוד לא, mm -hmm. קבוצות עוד לא שיחקו עליהם. הם, כנראה, אתה יודע, ארצות הברית יכולה, היא מאוד טובה, יש את הרפובליקה הדומיניקנית, כן. הולנד עדיין יכולה לעלות, הם לקחו מקום שני באיטליה. כן. אז התחרות מאוד גבוהה. ביפן, למשל, הם עוצרים את הליגה המקצועית שלהם לחודש בשביל האולימפיאדה. כן, טוב, בטח זה אולימפיאדה בבית. כן, ארצות הברית מצליח. לדוגמה לא עושה את זה. כן. ארצות הברית לא שולחת את השחקנים מהמייג'ר ליג שלהם, הם שוחקים מהקבוצות הפחות טובות. כן. אז, אתה יודע, יפן, תחרות קוריאה גם, מקסיקו גם, כולם קבוצות מאוד מאוד טובות. עכשיו, אתה כאילו ב... אפשר להגיד שההגירה הזאת, או החוקים האלה, לקחו לך גם את המקום בהרכב. אתה <אח> שחקן די כן. טוב בעמדה שלך, נכון? כן, דני ולנסיה, שחקן מאוד ותיק במייג'ר ליגס. שחקן מאוד טוב, כאילו, אין באמת איך לתאר את הרמה שהוא משחק בה. Uh, מה כן. זה אז בשבילכם? מצד אחד אתה יודע, יש כמה שלוש, ארבעה? ארבעה, ארבעה, אנחנו בודקים פה בו, אה, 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 ברית מילה ודברים כאלה. עד <laughs> כמה, זה היה בשבילכם שכאילו, זה יעזור לכם להגיע הרבה יותר גבוה, ומצד שני נגיד דן איוונציה ספציפית לקח לך uh, את התפקיד. Uh, כן, אז uh, בהתחלה כשהבנו שזה קורה, היינו בהתחלה, הטורנירים של, ה, של אירופה, שאני שיחקתי ב-2015 ו-2017 עם הנבחרת הישראלית, uh -huh. זה היה רק ישראלים צברים בעיקר. Uh, זה היה מאוד כיף, אתה יודע, גודלים, כאילו, גדלנו ביחד, המאמנים שלי, שיחקתי איתם פתאום, זה היה מאוד כיף לטוס פתאום לאיזה עיירה נידחת באירופה, שחק שם שבוע, ואתה יודע, רק בייסבול, שבוע שלם, יש כוח מהכל לשחק בשביל הנבחרת. ועכשיו פתאום גאים שחקנים שלא עברו את התהליך הזה איתנו, ובהתחלה אתה לא יודע איך לאכול את זה. Uh, אבל בסוף, כשלי זה היה מאוד קשה, כאילו, לא קשה, אבל... הייתי צריך uh, להכיל את זה שפתאום באים שחקנים חדשים ובאמת מביאים אותם בשביל לנצח אין מה לעשות הם שחקנים מאוד טובים וצריך אותם בשביל לנצח והיינו מגיעים okay. למקום הזה בלעדיהם חד משמעית. נו מה זה, איך זה מרגיש אבל אתה יודע בשבילך אז סבבה בטורניר הכי מכריע לא יצא לך לשחק. לא יצא. איך זה כאילו אולימפיאדה אני נגיד שאמא שלך אמרה אז אני גם בוא נגיד אנחנו לא מכירים נכון לא. אף פעם לא נפגשנו פעם ראשונה נכון אז uh, כבר רציתי עכשיו אולי אני כאילו <laughs> לא נחמד לא או <laughs> משהו <laughs> <בזה>. <laughs> אבל. אתה הולך לאולימפיאדה. כן. איך זה מרגיש? משוגע. אני עדיין לא יודע לאכול את זה, זה כאילו, זה לא חלום, אתה יודע, אף פעם לא חלמתי על לא להגיע מצ... לאולימפיאדה. כן. אתה יודע, בייסבול כאילו, לא ידעתי שיש לי את האפשרות הזאת אפילו, ופתאום עכשיו זה כאן, אתה, אתה, לא, אתה לא יכול להגיד חלום מתגשם זה לא חלום. אתה לא, זה מציאות אחרת. מה כבר התחלת לא לעשות? האמת שכלום. אין עדיין התארגנויות. מה, בינואר יש? זה מתחיל? ינואר מתחיל, ואז אולי בפברואר יש משהו עוד משהו קט ואז ביוני-יולי אנחנו מתחילים לקונה לאולימפיאדה ממש. בקצרה, בואו מקצועי, רגע תכין אותנו, את המאזינים, אותי. מי, חוץ מדני ולנסיה, על מי צריך להסתכל באליפות? את מי, מי אני קונה חולצה, כי לא הבאת לי? <laughs> <laughs> אני אביא פעם הבאה. יש את דני ולנסיה, ניק ריקרס, טייקה אלי גם, שיחק ב-MLB ברמה הכי גבוהה. ריין לבאנוי עכשיו הצטרף אלינו גם, שיחק ברמה הכי גבוהה. האמת שהשנה היה לו משחק אחד, חוות שתי אומנים במשחק אחד, שזה מאוד מאוד קשה לעשות, ושחקן מאוד טוב. עוד לא הכרתי אותו, האמת, מאוד מתרגש להכיר אותו, נדבר איתו קצת. בלייק גיילן, הוא היה איתנו מבולגריה, mm -hmm. שחקן מאוד מאוד טוב, ותיק מאוד, וממש כיף לראות אותו משחק. וכל שאר השחקנים, באמת, זאק מנפרייז שור... השלישית שלנו, שורטסטאפ, מיץ' גלאסר, סקרלי um, ברד שם, שחקן חדש, גם שיחק ב-WBC היה תרם מאוד לקבוצה שלנו באליפות mm -hmm. העולם. גם יש להסתכל עליו, באמת כולם, תמר מאוד גבוהה. אתה יודע, נגיד ראיתי עכשיו שהרי פותחים את הסנקלין אקדמי, כי הם הצטרפו בקו לטור דה פרנס, הנבחרת <אז> אופניים, וראיתי שוב, בזה אני מודה, גם לא חזק, שיהיה כנראה לא, מינימום או איזה ישראלי שבטוח ירקום, בנבחרת שלכם. יהיה איזשהו משהו כזה או שזה יהיה נטו מקצועי. נטו מקצועי, אבל שמע, אנחנו... אנחנו צריכים, כמה פציעות אני צריך בעצם לאחל כדי לראות אותך? פציעות קלות. לא, לא צריך פציעות. אתה יודע, כאב בטן שעובר אחרי שעה. כמה כאלה אני צריך לקוות שיקרו. אז בנבחרת הזאת יש, אז בבייסבול יש מגישים ושחקני שדה. כן. אז אנחנו טסים 24, בעצם יהיו 12 שחקני שדה, 12 מגישים. אחד מהשחקני שדה הוא גם מגיש, אז זה עוזר לנו. אז בעצם יש תשעה שחקנים על המגרש. שאחד מהם המגיש, ובאולימפיאדה ובא, יש שחקן שחובט בשביל המגיש. -Designented היטר? -בדיוק, ah, יפה, ah, יפה. Ah, יפה. Ah, -אני זוכר קצת. -אז זה uh, בעצם יהיה תשעה שחקני שדה, מתוך 12. Mm -hmm. יש עוד שלושה שעל הספסל בעצם, אני ישראלי אחד שקוראים לו טל אראל, הוא קאצ'ר, mm -hmm. והשחקן שעומד להיות גם מגיש וגם חובט, גם שחקן שדה, הוא משחק ב... גם בקולג' בקליפורניה, ב-USC. Uh, אז בעצם אנחנו שלושה מחליפים, וזה סגל מאוד קטן. בדרך כלל יש חמישה, שישה מחליפים על הספסל. אז אנחנו מאוד קצרים. אני צריך שלושה ו... שניים בערך. לא, אפילו... רגע, ואתה, איזה עמדות? אני יכול לשחק הכול. שתיים, לא? הכל? הכל אני יכול לשחק. הכל? כן. אני מוכן לשחק. אני רק רוצה להיות על המגרש. מה העמדה אבל? בשנה האחרונה שיחקתי בעיקר בשלישית. אז איפה שאני עכשיו מרגיש נוח, אבל שיחקתי בכל מקום, כל החיים שלי. בוא, אז רגע, אני חושב שאתה... אולימפיאדה זה טוב ויפה, זה באמת מעניין. זה מאוד כללי. בוא נדבר פרטני רגע. אנשים ממש אוהבים לשמוע על דברים חדשים. שחקן בייסבול, עזוב את האולימפיאדה, ישראלי, ופה אני כן שם את הדגש על הישראלי, לא כי מעניין אותי איפה נולדת דת זוט, כי מעניין אותי כשאתה כישראלי בן 12, אמרת לי איתך, אתה הולך לבייסבול. למה? האמת שכמו כל ישראלי, התחלתי כדורגל וכדורסל, טניס, שיחקתי את שלושתם באותו הזמן, ואז פשוט ניסיתי דברים חדשים. ראיתי... חיפשתי פוטבול, הלכתי לפוטבול, לא כל כך התחברתי. זה גם לא היה פוטבול אמיתי, זה היה פלאג פוטבול, או טאץ' פוטבול, לא כל כך יפה מכות, אין מכות, כן. אז אמרתי, טוב, בואו ננסה בייסבול. הייתי בטלוויזיה, חיפשתי באינטרנט קצת, מצאתי, האורים שלי אמרו לי, טוב, ניקח אותך. לא חשבו שבאמת אני אתקע על זה. איפה? קיבוץ גזר, הפעם הראשונה שהתחלתי לשחק. גם זה היה פעם בשבוע, אתה יודע, היה סתם לכיף, והייתי כאילו קצת אתלטי, אז תפסתי את המ� לגעת בכדור עם המחבט, זה מאוד קל ברמות האלה, אם אתה קצת עם קשר העניין טוב. כן. ובאמת הייתי שחקן, כאילו, חשבתי שאני טוב, אחרי שנה, אחרי שנתיים, באמת, כבר הייתי בנבחרת ישראל. פשוט התגלגלתי לזה, המשכתי עוד ועוד, חשבתי שאני טוב, אז המשכתי. מה, בעצם, אבל, איך, כאילו, שאול איך נכנס, זאת אומרת, צפית בגיל 12, ידעת מה זה? אז גרתי בארצות הברית שנה בכיתה א', אוקיי, וככה התחברת. ראיתי את המשחק, לא שיחקתי אף פעם, אולי אתה יודע, עם חבר אחד זרקתי פעם אחת, אבל לא, לא עפתי על המשחק הזה, לא התאהבתי בו, שום דבר, סתם, זה עוד משחק שהאמריקאים משחקים היה. ואז חזרנו לארץ, ואחרי שש שנים, בגיל 12-11 בערך, אז ראיתי את זה בטלוויזיה, ואמרתי לו, יש לי, בוא נראה, אולי כאילו... אז רגע, מתי הבנת שאתה באמת טוב? עוד לא, אתה יודע. סליחה. אז <laughs> <laughs> אוקיי, איך זה התקדם, איך זה התקדם, כי בכל <אח> זאת, אם <אח> אתה מקבל אפילו מלגה חלקית בכל זה אומר יש בי קצת משהו, זה כשהגעתי לנבחרת הבוגרת, עד, עד כאילו עד, עד אז הייתי בנבחרת הצעירה, שיחקתי קצת אה, בכל המקומות, טסתי לחול וזה, אבל שוב, זו הייתה קבוצה מאוד קטנה שהתחרתי מולה. זה היה 20 שחקנים שבסוף טסו 14 נגיד. Mm. אז פתאום בנבחרת הבוגרת יש לך את כל אלה שימנו אותי, אלה שבאמת גדלו איתי ושיחקתי איתם. אה, ואז גם באו ישראלים שעברו לארה״ב, נגיד, אני עכשיו נחשב ישראלי שעבר לארה״ב, אז... באו כאלה גם, אז פתאום, אתה יודע, מ-20 שחקנים צעירים ששחקים בישראל, ואתה יודע, אותה רמה כמוני, אתה יודע, הבדלים קטנים ממש, פתאום אני... יש פול מאוד גדול של שחקנים אחרים שאני צריך להתחרות מולם. כשהתקבלתי ב-2015, זה באמת היה הרגע שהבנתי שאני רוצה להמשיך עוד. ומה, בוא תספר שנייה, הכל, כאילו קולג', איך זה קורה? זאת אומרת, איך מצליחים לעקוב? אז סבבה, אמרת לי, קצת חול, שני מקומות, חודש צ'כי, אמרת חודש זה? חודש צ'כי, חודש כמוני. איך מקולג' זה סיים לב, או שזה ממש אקטיבי שלך? אתה בא לקולג'ים, שולח, לא יודע, רזומה ואיזה קלטת, זה קליפ יוטיוב, איזה מה, איך זה... אז מה שאני עשיתי, אני הייתי, שירתתי כספורטאי בצבא, טסתי לארה״ב לפני, אני חושב, שנתיים וחצי כמעט, בעצם שנתיים בדיוק, בינואר, טסתי לדלתה קולג', איפה שאני עד עכשיו הייתי. ופשוט כאילו מישהו סידר לי פגישה איתו, לש... להתאמן איתם קצת. טסתי אחרי זה לדרייבליין, זה מין מחנה אימונים כזה, הם מובילים בטכנולוגיה שהם משתמשים בבייסבול. ואז הייתי בסייפרס סקואלטס, זה גם ג'יוניור קואלג' בקליפורניה בלוס אנג'לס. ובעצם התאמנתי איתם שבוע-שבועיים, אחרי זה דיברתי עם המאמן, זה היה כאילו, באתי למחנה אימונים קטן. באתי האמן, שאלתי אותו מה הוא חושב עליי, הוא אמר לי, שמע, ככה וככה, אתה באמת יכול לבוא לשחק בוא נדבר עוד. ואז נשארתי איתם בקשר במיילים, סיימתי את השירות שלי, וטסתי אליהם. עברתי לארצות הברית, חצי לשחק. מה זה באמת להיות בקולג' שאתה, נגיד, אני זוכר שעשיתי פעם כתבה על יוסי רז, שהוא מאמן כדורגל, שצמח בקולג'ים mm. שם, ועדיין שם. איך זה, כ... אתה יודע, תלמיד שבא על מלגה, אבל כמו שאמרת, אולי לא מלגה מלאה. כן. Yeah. זאת אומרת, מה שאני בעצם מנסה לשאול זה, א', על החיים כ... כבן אדם בקולג' כספורטאי בקולג' באמריקה, אבל גם על ה... אוקיי, לאן? מה זה הולך לתת? זה הולך רק לעזור לך בלימודים וזהו? יש עד כמה תקווה להמשיך הלאה? אז השאלה הראשונה שלך על יום שלי בקולג' זה... אתה קם בבוקר, יש לנו שלושה פעמים בשבוע study הול אתה צריך להיות שם בשבע בבוקר, mm -hmm. ללמוד שעה עם המאמן, אחרי זה יש לך עד 12-13:00 בערך, אתה יכול לקבוע את השיעורים שלך, את הקורסים. מ-12-1 אתה מתחיל אימונים, בערך ב-4-5 מסיים את האימון בייסבול, ב-5 כבר יש לך חדר כושר, עד 6 6 וחצי, ככה 4 פעמים בשבוע. אוקיי, אז זה... עמוס מאוד, okay. ובנוסר אתה צריך לקבל ציונים מספיק טובים כדי להישאר חוקי לשחק, okay. אתה צריך okay. לקבל לפחות, אתה יודע, 70 פלוס. Uh -huh. מה זה S C? S C? S C בדיוק. S C ומעלה. מה במעלה. זה בפוטבול נגיד כמה זמן מראים איך ה... שחקנים הטובים בעצם לא עושים יותר מדי, או שחקנים כדורסל כן. באוניברסיטה, אתה יודע, לואי וילקאדה, בלי כן, דידה. מאוד עוזרים לנו, המורים מאוד עוזרים לנו, כן. כי הם מבינים שבכל זאת יש לנו עומס הרבה יותר גדול מתלמידים אחרים, אבל עדיין אתה צריך ללמוד, אתה צריך לתת עבודה, אם אתה לא מראה שאתה רוצה, הם לא יעזרו לך, בכל זאת. איך הלו"ז משחקים? זאת אומרת, הרי, ש... הרי... הרי בייסבול זה קצת שונה, הרי מ-NBA, מכדורסל כן. ומפוטבול מכללות, ששם הכל טיפה יותר מובנה וטיפה יותר ברור, איך בא, איך הדראפט, איך הכל. בייסבול זה מאוד... כן. All over the place. כי כאילו. יש הרבה אפשרויות להגיע ל... להיות שחקן מקצועי. בעיקרון העונה שלנו היא... זה ספורט קיץ. אז העונה שלנו מתחילה ב... ב... בונת, ב... בסמסטר אביב. לנו לא. היא מתחילה בפברואר-מרץ, mm. ולפעמים ינואר גם. המקצוענים באמת מרץ. אז אנחנו מתחילים לשחק 40 משחקים, 3 פעמים בשבוע. בקליפורניה זה היה שלישי, חמישי, 3 שבת. ב... בניו יורק עכשיו זה כנראה יהיה שישי שבת ראשון. בעצם אנחנו משחקים עד בערך מאי, וביוני יש נראה לי את הדרפט, אני לא זוכר לא בדיוק את התאריך. Mm -hmm. ושם באמת בוחרים, יש 40 סיבובים, כל קבוצה בוחרת שחקן כל סיבוב, והם הולכים בעצם ישר בקיץ למחנה אימונים של הקבוצה שנבחרו אליה, מסיימים, ואז שנה הבאה הם חוזרים לשם לליגה. Uh, ואתה יכול גם לקבל uh, חבר שלי לדוגמה חתם בקבוצה מקצוענית באמצע הקיץ בלי דראפט, חתם על, uh, על 150 אלף דולר, חתם והלך לשם. Mm -hmm. ומה באמת המסלול שמייעדים לך או שכאלה, אתה יודע, היום על כל פרוספקט למשל כדורסל, אתה יכול גוגל זה למצוא אותו איפה הוא בערך בדראפט או אנדרפטד או בהכל, בייסבול זה בכלל יותר מסובך, גם מצד yeah. אחד הם בוחרים שחקני פוטבול ש... שבוחרים yeah. בפוטבול yeah. וזה מצחיק, אתה יודע, ראסל ווילסון ובריידי שהיה וקפרניק. Yeah. מצד שני גם, בוא תקה אותי יותר, הרבה מהשחקנים שנבחרים, הם לא אוטומטית הולכים למייג'ור ליגס. זאת אומרת, אתה בא, יש את המיינור ליגס, אפילו הייתי במשחק מיינור ליגס בשרלוט. היה מעניין, כיף. מה שאני אוהב בבייסבול, אני אומר את זה כל הזמן, מה שאני אוהב בבייסבול זה שאתה בא ואתה לא חייב להיות כל שנייה, אז שתיתי הולך שתהיה אז... מה לגביך? אז המטרה שלי באמת היא להגיע למייג'ור ליגס. הדרך הארוכה מאוד, כמו שאמרת, מיינור ליגס זה חמש, שש רמות שאתה צר להיות באמת הכי טוב שם כדי שיעלו אותך לרמה הבאה. כאילו חמש קבוצות שונות? כן, יש בעצם חמש רמות שונות של ליגות, זה ליגות משלהם. המיינור ליג זה שלך... לא, אבל אתה בוודאות, נגיד עכשיו אתה יכול לתת עונה טובה נגיד בקולג' או אתה תסיים בטוח, לא? כאילו אין לפני ארבע שנים לא יוצאים, נכון? לא, אתה יכול, אם בוחרים אותך בדראפט אתה יכול. לא, זה כן, אבל אתה עכשיו במסלול של מועמד בדראפט או כרגע לא? עוד לא. עוד לא. אני צריך לתת עונה טובה מאוד, בטח. בהנחה שנגיד... לא, בוא סתם, אני מנסה להבין. כן. לא נבחרת בדראפט, זאת אומרת יש ש... יש לי עוד שנה ועוד שנה. ברגע שאני מסיים את הקולג', אני או נבחר בדראפט בסוף הקולג', או שאני הולך לשחק, יש מיינור, אני יכול לקבל חוזה בלי קשר לדראפט, mm -hmm. או שאני הולך ל... יש ארגון נוסף, שהוא אינדי בול קוראים לו, אינדיפנד בול, mm -hmm. שגם אתה יכול להיות שחקן מקצועי, אבל אתה לא תחת איזשהו ארגון קבוצה כמו המיינור ליגס. אוקיי. Okay. בוא תן לי אז מסלול נגיד. כאילו הגיוני אפילו אתה יכול לתת אותו חצי דמיוני אבל סתם כדי שנבין. מעברים שלך בדרך עכשיו איך איך אתה רואה את נגיד עכשיו הקריירה שלך הולכת מושלם. Mm -hmm. או ר, ל, רד לבל מתחת למושלם כי מושלם זה עכשיו אחרי השיחה מתקשרים אליך אה, מאריזונה וזה או משהו כזה אבל. <אם>... תקיד, מה הגיוני אז עכשיו מה שקורה אני הייתי אמור לעבור לאוניברסיטה אחרת לא לסני סוליבן. אבל לא הייתי חוקי יש חוקים של. קורסים שאתה צריך לקחת כדי להיות מועמד לעבור, <מח> ולא היה לי קורס מתמטיקה לדוגמה, אז לא יכולתי לעבור לקולג' שרציתי, אז הם אמרו לי, טוב, תעבור לג'וניאל קולג' אחר, תשחק שם, קח את הקורס שאתה צריך ותחזור אלינו. <אם> אז הם אמרו לי שפשוט אני צריך לקבל ציונים מספיק טובים, לשחק קצת, ואני אקבל, אקבל מלגה שם ונראה מה יהיה. אז uh, עכשיו בסני סוליבן, אם אני באמת משחק טוב והכל הולך כמו שצריך, אני יכול... או להיבחר בדראפט באמת, או לקבל מלגה אפילו יותר טובה ממקום אחר. ויהיה לי אפשרויות לבחור מה אני רוצה לקחת. כן, אבל כל העניין של מלגות זה עדיין אנחנו מדברים על קולג'. כן. בוא תצא מהקולג'. אז הבעיה בבייסבול, אתה צריך להיות מאוד, אתה צריך להיות קונסיסטנט כל הזמן. אז אם אתה לא, לא רוצים אותך. אז אני עכשיו צריך להראות לפחות שנתיים שאני שחקן טוב קונסיסטנטלי, כדי שבאמת קבוצות מקצועיות ירצו אותי. אז אני צריך לשחק שנה טוב מאוד טובה עכשיו בסני סוליבן, ושנה הבאה בקולג', שנה אחרי זה בקולג', אחר. שמע, שחקן ישראלי בליגה הזאת, אני לא טועה, לא היה. אז לא יש עכשיו שחקן ישראלי אמריקאי, נולד לשני הורים ישראלים בארצות הברית. אוקיי. Okay. דין קריימר, הוא עכשיו בטריפל-איי, זה רמה אחת מתחת ל-MLB, okay. והוא בפורדימנט רוסטר, שזה אומר שהוא יכול להיקרא ל-MLB עכשיו. Mm -hmm. אני חושב שזה משחק שראיתי, טריפל-איי, אני חושב שבשארלוט זה הקבוצה שהייתה, אני חושב. אז זאת אומרת שהוא, רגע אמרנו, הוא פשוט נולד באמריקה ושני הורים ישראלים. לא אנחנו במשראלים. מקבלים את זה. מקבלים, אנחנו רוצים ומחכים. אגב, בייסבול אחלה כסף, כסף הכי טוב. כסף. בוא נגיד, כן. כסף הכי טוב. עכשיו אבל קולג'ים אסור, נכון? אסור שקש... לקבל כסף. אסור לקבל. אבל מי, אה, כשאתה מגיע לרמה אפילו הנמוכה בשרשרת, זה כבר כן אפשר. כן, גם מקבל כסף. זה מקצוען, ולא אה, ניכנס יותר מדי לכיסים והכל, אבל זה, אני די מנחש שכבר אפילו ברמה הנמוכה זה לפחות אתה יכול לעבוד רק בזה. אתה לא צריך השלמת הכנסה של אז עכשיו יש בעיות גדולות עם זה, כי הם באמת לא מקבלים מספיק כסף בחודש, אבל כשהם חותמים על ה... בדראפט או בחוזה, אז הם מקבלים בונוס חתימה, שהוא יכול להגיע ל... הסיבובים הראשונים הם מקבלים מיליונים, ואחרי זה יורד למאות אלפים, לא עשרות אלפים. אז הם באמת חיים על... מהתקציב הזה שהם קיבלו בהתחלה, מהבונוס חתימה, ואז כל חודש זה יכול... זה מ-1000 דולר עד 2000 וקצת, בחודש. חצי שנה של עונה וזהו. זה לא מספיק לחיות רק מהחוזה שהם, מהחוזה שהם מקבלים כל חודש, אבל הם מסתדרים. סיפור מגניב מאחד הקולדים שהיה לך, שקשור בבייסבול, שלא קשור, משהו? איך בישראל מגיבים נגיד אפילו לזה שאתה יודע, פתאום אתה באולימפיאדה, בטח אנשים שאפילו לא ידעו שאתה משחק בייסבול, חברי פתאום, וואט. כן, אז יש סיפור מצחיק שיאיר לפיד אמר שבייסבול זה לא ספורט, משהו כזה. אז כל החברים שלי תמיד אומרים בייסבול זה לא ספורט. עכשיו זה באולימפיאדה, חייבים להכיר בזה כספורט. אז זה קטע כזה שלי וחברים, יש תמיד אומרים שאני לא ספורטאי, כי בייספור זה לא ספורט לפי יאיר לפיד. אז... הוא עומד אמר את זה? כן, יש איזה ציטוט, אני לא זוכר איפה זה היה, אבל זה היה... אתה מצביע בבחירות? היו הרבה, והיית באחד מהם? לא, פספסתי את כולם. פספסת את כולם. אם היית יכול להחזיר לו אולי, לא? הייתי יכול להחזיר. לא בקטע פוליטי אבל בקטע ספורטיבי. שמע, זה מעליב אותי כמראיין שהוא אמר את זה. יאיר מה? היית שבאולימפיאדה, וגם אם תצליחו, והכול, ויהיה בחירות, עוד פעם, בטח יהיה בחירות 4 או 5, אז בערך שיש כן, אולימפיאדה, בחירות היה... 5, לקראת בחירות 5, יאיר ינכס את כל מה שקורה באולימפיאדה, ויסביר <laughs> איזה כיף זה שספורטאינו אה, האמיצים. מה אתה אוהב עכשיו לראות בטלוויזיה, ספורט, אתה, אוהב... אתה בטח רואה את הבייסבול. <laughs> זה, זה פוטבול עכשיו. <laughs> זה המדע. <עמונה. laughs> <laughs> כן, שבוע הבא אני נקליט סוף סוף פרק פוטבול, <laughs> אני <laughs> מתחייב וזה לא קורה. <laughs> דבר איתי רגע על כי עוד כמה אתה רק רואה וכאילו מזיל ריר, אני רוצה את כזה, אני רוצה את כזה. האמת שבייסבול זה ספורט מאוד, הוא מאוד איטי, אבל כל דבר שקורה הוא מהיר באותו זמן. אז עכשיו ככל שאני, אני כל הזמן לומד על בייסבול יותר ויותר, ככל שאני יותר זמן במשחק, ויותר כיף לראות את המשחק, אתה שם לב לכל מיני ניואנסים קטנים של איזה פיצ' דורקים באיזה קאונט, ואיך הוא זורק, ומה החובט עושה, איזה תוכנית פעולה הוא עולה לחוות איתה. אז אני, כל פעם שאני רואה את המשחק, אני כבר לא מסתכל טוב, אני איך אני מגיע להיות כמוהם. כן. אז זה הרבה יותר כיף לראות את המשחק בשבילי עכשיו. מי אתה אוהב לראות? Um, אני אוהב לראות את uh, מלווקי ברוורס, זו הקבוצה שאני אוהד, ואת קריסטין ילד שהוא שחקן באמת ברמה מאוד גבוהה, והוא באמת עשה שינוי. הוא לא היה שחקן, עכשיו הוא סופרסטאר, ולפני כמה שנים הוא היה במיאמי מרלינס, והוא היה שחקן, ל-average לא משהו מיוחד. Mm -hmm. עכשיו הוא לקח את עצמו לרמה הבאה, זה מאוד כיף לראות את זה. מי עוד זאת אומרת, עזוב קבוצות, אבל איזה שחקן, נגיד, אם אני יכול לשאול אפילו, ובלי להכניס אותך למלכודת שלו, הוא מדבר עצמו באופן שחצני, אז אני מרים את זה להלחתה. כמו, למ... את מי אתה מזכיר? זאת אומרת, כמו מי אתה משחק? או מי בבס קייס סנריו אתה יכול לשחק באופן שיזכיר אותו. אני שוב, אני מעדן, אני לא טוען שאתה הוא הוא. כן, אמ�... האמת שאני לא רואה את עצמי ככה. כל אחד, כל שחקן הוא שונה, אני לא... אני מנסה להיות כמוהו, אבל אני מנסה להיות עצמי באותה מידה. כי כל דבר, אני מתאים לעצמי. אבל הייתי שמח, נגיד, בוא נגיד ככה להיות כמו ג'וש דונלדסון, הוא חווה משוגע לגמרי והגנה באותה מידה. משחק שלישית גם, אז זה שחקן שהייתי רוצה להיות כמוהו. מה היום הבייסבול הכי טוב שהיה לך? אז ב-2017 הגעתי לטורניר בסלובניה עם הנבחרת, ו... הגעתי יום, הגעתי באמצע המשחק הראשון, הגע... אז התחלתי לשחק במשחק השני, בגלל שהטיסות שלי התעכבו וזה, הייתי עצבני מאוד באותו יום, וב-2015 לא שיחקתי כמו שרציתי, אז 2017 היה הזמן שלי להוכיח עכשיו. הגעתי לטורניר, והתחלתי לא טוב, את ה... יש לנו לפני, שחוב... לפני המשחק, יש אימון חבטות קצת, להתחמם והכל. לא mm -hmm. היה לי אימון חבטות טוב, הגעתי למשחק, מרוכז, אתה יודע, קצת, לא היה לי אימון חבטות, אז אתה יודע, קצת לחוס וזה. עולה, את בית ראשון דאבל הגדר, פוגע בגדר, קו ישר, בדיוק כמו שאני רוצה, מגיע לשנייה, הכל טוב ויפה. אפילו גנבתי בסיס באותו משחק, הייתי ארבע מארבע, כאילו עם שתי, גנוב, שתי בסיסים גנובים. Mm -hmm. משחק הכי טוב שלי, ו... באותו טורניר באמת חבדתי מעל 420, בערך 420 לפי דעתי. הטורנל הכי טוב שהיה לי באמת. ש-420 זה כאילו 42 אחוז, נכון? 42 אחוז, כן. אני עוזר לעברת את זה. אגב, זה כזה קשה, כי אני נגיד אוהב פוטבול, יותר מכל דבר אחר שאני רואה. כשאנחנו מנסים לדבר עברית, בפוטבול זה תמיד קשה, כי למונחים כל כך באנגלית, נגיד בכדורסל כן אתה יכול, גם כולם מבינים הרי. גם אתה מדבר באנגלית, 95 אחוז מבינים את המונחים ומדברים ככה בעצמם. גם אם אתה מעברת, אז זה הגיוני, כי יש עברותים והגיוני לזה, אבל פתאום בפוטבול וגם בבייסבול קשה כל אפילו אומר בסיס קייק, אחלה, ש... זה כן, זה עדיין מוזר. אני לא רק לא, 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 כן, אטעה בסיס ורץ לא, איתו. זה... <laughs> כן, אבל אתה יכול לגנוב אותו. כן. עכשיו, אז כמה אולימפיאדה בכלל, זה שאתה חלק מהנבחרת הזאת, ונגיד אם איכשהו באמת אנחנו נגרום לכך שתשחק, אל תדאג, יש לנו את הכוחות וודו <laughs> לעשות את זה, עד כמה זה משהו יכול למנף? עד כמה באמת באמריקה מסתכלים על זה? אולי בכלל לא. איך זה הולך? אז בארצות הברית, להיות ספורטא אולימפי זה משהו מאוד גדול ממה שהבנתי. המאמן שלי בדלתא למשל, הוא... לא אכפת לו, הוא רואה משהו מול העיניים שלו וזה מה שיש לו. לא אכפת לו מה אתה, מי אתה, הוא מאוד מוריד לך לאדם העובדים ככה. אבל בינתיים, אני לא ראיתי משהו שונה בחיים שלי או איך שהתנהגו אליי. אתה יודע, חברים אמרו זה מגניב וזה, אבל נראה לי אף אחד לא יודע באמת לאכול מה זה באמת, כאילו, להיות ספורטאי אולימפי. מישהו באמריקה מתייחס לנבחרת הזאת? כי הנבחרת הזאת יש בה הרבה אמריקאים נגיד. כן, אז הגענו ל-MLB Network, שזה, דיברו עלינו שם וראינו כמה שחקנים. וזה באמת ערוץ בייסבול של ארצות הברית, כל מי שרוצה לראות קצת בייסבול הולך לשם. אז הגענו לשם, ראינו כמה שחקנים, אז עלינו על המפה, מקווים להישאר על המפה. טל ברודי של הבייסבול, יפה מאוד, משהו שעוד לא שאלתי? אני מפחד. טוב, אנחנו, יהיה לנו עוד איזה דייט בעתיד הקרוב, נקווה, בלי נדר. אני מפחד להבטיח לך, גם זו אפשרות שלי לקבל את החולצה או משהו כזה, איזשהו שוחד. משהו מסריח חייב לקרות פה. אבל אסף, תודה, תודה רבה. תודה רבה. אתה יודע, שנה אולימפית, וזה צריך לאט לאט להבין. אנחנו ננסה יותר ויותר, ננסה לחשוב גם על דברים שלא קשורים, כל מיני ענפים אחרים, גם אולי בבייסבול נמשיך לעשות את זה ולהתייחס יותר ברצינות. תודה רבה שהייתה. דש להורים. דש